מה הדבר הכי מסוכן שישראלים עושים לגב שלהם בלי לדעת? הדבר הכי מסוכן זה הבורות. אני חושב שבני אדם לא יודעים להתנהג נכון עם הגוף של עצמם, לא לעמוד ולא ללכת, ולא להתכופף ולא לנשום, ולא לתפקד עם שרירי הבטן בצורה נכונה, ולהתנהגות לא נכונה יש מחיר. וואו. אוקיי, לזה אני ממש אשמח שנצלול עוד רגע. בוא רק נגיד שאתה בעצם מומחה לבעיות גב ושלד, אם אפשר להגיד מומחה לאנטומיה קלינית אפילו. מילה אחת על האנטומיה. כן. אני חושב שיש בארץ ובעולם המון אנשים שיודעים אנטומיה לאין שיעור יותר טוב ממני. זה לא מספיק להם בשביל לדעת לפתור את הבעיות. לגמרי. זאת אומרת, צריך להבין את הוראות היצרן. צריך להבין את הקוד הרשום במבנה הגוף. אני אתן לך דוגמאות לכל אמירה כזאת. צריך להגדיר נכון את הסיבה לבעיה. אתה לא יכול לפתור שום בעיה בלי שתגדיר נכון את הסיבה לבעיה. ואני חושב שהרפואה מגדירה דרך קבע את הבעיות שיש לנו במערכת התנועה בצורה לא נכונה. אני נוכל לדבר על זה בהמשך. ממש, אני אשמח. וזאת הסיבה, זה הדבר המסוכן. הבורות היא אם כל חטאת. מדהים. אז אוקיי, אז אני גם אשמח שניכנס לעניין איך שהרפואה מסתכלת לא נכון, כי זה מרתק, אבל אני גם אשמח שתרחיב את הדבר הראשון הזה שאמרת, שבעצם אנחנו לא יודעים איך להשתמש בדבר הזה שקיבלנו, הוראות ההפעלה שלנו. אני אתן לך כמה דוגמאות, אבל אני, בעבודה שלי, בכלל, בחיים המקצועיים שלי, אני משתמש בכל מיני כלים חשיבתיים כאלה ואחרים, שאחד מהם הוא מה שאני הגדרתי עקרונות התנועה. אני אתן לך דוגמה מאוד פשוטה, וזה אולי העיקרון הראשון, עקרון התנועה הראשון. ביחסים שביני ובין האדמה, יש אחד משני מצבים. או אני נשען, או אני דוחף. אם אני נשען על האדמה, אני הולך ונדחס לתוכה. ואם אני דוחף את האדמה, אני מתרומם ממנה. הג'ק דוחף את הכביש, הגלגל מתרומם. הגלגל לא ניסה להתרומם. שום משקל על פני כדור הארץ לא מתרומם ביוזמתו שלו. וגם הראש שלנו לא. ואם אנחנו רוצים שהראש שלנו יתרומם מגובה מסוים לגובה יותר גבוה, אנחנו חייבים לדחוף את האדמה. כל זמן שאנחנו מעל האדמה, אנחנו צריכים לדחוף אותה, היחסים בינינו ובין האדמה צריכים להיות אקטיביים, לא פסיביים. אבל רוב בני אדם הם פסיביים ביחסים שלהם עם האדמה, ולכן ההורים אומרים לילדים, שב זקוף. מה עושה בן אדם, ילד שאומרים לו שב זקוף? הוא מחווץ את שרירי הגב האחוריים, את העורף, וזה נחשב בעברית זקוף. אבל מאחר ואני חושב, יודע, שכאבי גב מקורם בשרירים קצרים, מקוצרים, אז לעשות את הפעולה הזאת זה לעודד את כאבי הגב. בעוד שהמעבר שלנו ממצב פחות גבוה למצב יותר גבוה, מצב פחות זקוף ליותר זקוף, היה צריך להיות דחיפת האדמה. אבל כדי לדחוף את האדמה, וזה מעביר אותי לעיקרון שני, חייבים לעבוד עם שרירי הבטן ורצפת האגן. חייבים זה אומר שאין אפשרות אחרת. אתה לא יכול להפעיל כוח אל תוך האדמה עם שום חלק של הגוף, בלי שרצפת האגן והבטן יעבדו. אני אתן דוגמה פשוטה, שים ידיים על הרגליים, תחשוב שבכוונתך ללחוץ ידיים על הרגליים, ברגע שמספיק רק תחשוב על זה, כבר תרגיש את הבטן מתגייסת לעבודה. אוקיי? עכשיו אני יכול לתת כאן הרצאה של 10 דקות לפחות, אם לא חצי שעה, למה שרירי הבטן חייבים היו לעבוד יום כל היום? כל היום. אני אשמח אבל שאולי לפני זה רק תסביר, מה בעצם הסיבה העיקרית לבעיות גב, האם זה? זאת אומרת, הכאבי גב שרוב הישראלים מרגישים, לפי נתונים שאני רואה. כן, בטח. זה הסיבה להם? כן. אוקיי, אז אם אתה יכול להרחיב יותר על הסיבה וההשלכות. קל מאוד, בניסיונות מאוד פשוטים, אפשר לערוך כאן ועכשיו ניסוי, אם אתה תכוון את המצלמה כשאני יושב על השטיח, ולהראות ששרירים במצב מקוצר נוטים לכאוב, אם הם נתונים לעומס במצב המקוצר, הם עוד יותר נוטים לכאוב,
ואם המצב הזה נמשך לאורך זמן, מגיע הרגע שבו זה יותר מדי בשביל השריר, והשריר מה שנקרא, מה שאנחנו קוראים נתפס. אדם אומר נתפס לי הגב. מה זה נתפס לי הגב? השריר שלו כואב במידה כזאת שהשריר אומר לבן אדם, אדוני, ניצלת אותי יותר מדי, עכשיו תיאלץ לתת לי לנוח, ובאמת כאבי גב בדרך כלל חולפים אחרי יום, יומיים, שבוע, ואם לא טופל כהלכה, אז המצב, כל בעיה קטנה, אם לא תטופל כהלכה, תחמיר. אז מצב ראשוני זה שהקשרים כואבים ועבר לנו אחרי יום-יומיים, ונדמה לנו שזה בגלל איזושהי פעולה לא טובה שעשינו אתמול, לא מוגזמת, עבדנו בגינה, הרמנו טלוויזיה, היום טלוויזיה זה לא כבד כל כך, אבל מה שהיה פעם. ונדמה לנו שזה בגלל זה. אבל זה לא בגלל זה, אלא בגלל אותו קיצור שרירים שדובר בו, ואם זה לא יטופל, אז בעיה קטנה שהיא כאב גב שהיום בא ומחר הולך, תהפוך להיות יותר חמורה. ואז יהיה פריצת דיסק, ואז יהיה בלט דיסק, ואז יהיה הקרנות לרגל, ואז יימשך הרבה יותר זמן, אבל עדיין זאת הסיבה. אז אוקיי, אז גם אנחנו, פתחנו פה כמה טאבים, כן. שאני אשמח שנגיע לכולם. אז בעצם יש את עניין הטעויות של הרפואה, באיך בפועל פותרים את זה. על זה עוד לא דיברנו. לזה עוד נגיע. יש את עניין בעצם שרירי בטן, שפתחת שאני רוצה להיכנס ולהבין אותו יותר, אבל אתה יכול להסביר את המונח הזה, שריר מקוצר יותר לעומק? אני לא בטוח אני בטח לא מבין, ואני לא בטוח שמאזין. אם אני אשים ברגע זה, כשאני יושב על הכיסא, את הכתפיים שלי על הברכיים, החולצה על הגב שלי תימתח. ואם אני אעמוד, אתה תראה שיש עודף בד לעומת הגב. כן, ברור? כן. זאת אומרת, מצב הגב שלי מוארך, כאשר הכתפיים קרובות לברכיים. לעומת מצב גב מקוצר, כאשר לדוגמה אני עומד. אוקיי? אוקיי. אז כמעט כל היום, שרירי הגב שלנו גם מקוצרים, וגם תחת עומס. כל פעם שאני עומד, הולך, יושב בלי משענת, מחזיק משקל על הידיים, ילד או משקל אחר. כל דבר כזה זה עבודה לשרירי הגב. הרבה פעמים אנשים חושבים שכואב להם הגב, כי השרירים שם חלשים מדי. זאת אמירה לא הגיונית. השרירים שצריכים לעבוד יום-יום, כל היום, כמעט, דווקא הם כל כך חלשים, עד שכל כך הרבה אנשים כואב להם הגב. היה לי ניסיון בעבודה של כמה שנים עם שייטת 13. כשהגעתי לשם, היו להם 40% מהלוחמים עם כאבי גב. 40%. ואז אתה שואל את עצמך, האם סביר ש40% מהאנשים בריאים, צעירים, מאומנים, חזקים מאוד בכל חלקי גופם, האם דווקא הגב הוא כל כך חלש עד ש40% מהם סובלים מכאבי גב? זאת אמירה לא הגיונית בעיניי. מדובר על אנשים צעירים בני 19. מאידך, כשאני עורך להם בדיקה של גמישות אלמנטרית, בגב, ברגליים, במקומות הרלוונטיים לכאבי גב, אני רואה אותם קרשים אחד-אחד. ובאמת, התוצאות היו מדהימות שם. וואו. תוך 3 חודשים זה ירד ל4%, לפחות מ4%. נכון שזכיתי שם להרבה שיתוף פעולה, אבל זה עניין של הגדרה, אתה מבין? כן. עניין של הגדרת הסיבות לבעיה. הסיבה היא שרירים מקוצרים. הם היו בטוחים שכואב להם הגב, כי הם עומדים בעומסים מאוד גדולים, מה שנכון. אבל הם לא שינו את העומסים. וואו. הם רק תחזקו את עצמם יותר טוב. וכמה זה רווח באוכלוסייה? עניין השרירים המקוצרים. קודם כל, אפשר לשאול למה שריר מתקצר, והתשובה היא ככה. כי שריר זה כמו גומיה. אתה קושר גומיה לדלת, לידית של הדלת, רק מתי שאתה מותח אותה היא ארוכה. כל זמן אחר היא קצרה. אותו דבר שריר. שריר כשהוא עובד, הוא מושך את הקצוות שלו אל האמצע. ככה עובד שריר. ואם אתה עוזב אותו, הוא מקוצר. ואם אתה עובד איתו, הוא מתקצר. מה מעריך אותו? רק שתמתח אותו. שריר לא יכול למתוח את עצמו. כמו שגומיה לא יכולה למתוח את עצמה. אוקיי? כן. אז אם השריר יעבוד ואנחנו נמתח אותו, והוא יעבוד ואנחנו נמתח אותו, אנחנו נשמור עליו במצב תקין. קל מאוד להוכיח שלשרירים קל יותר לעבוד, כאשר לפני שדרשת מהם כוח, מהשריר כוח, אתה אפשרת לו מתיחה. אוקיי? כן. וזה ניסויים מאוד מאוד פשוטים, והם נותנים אפקט שאנשים נדהמים לגלות. זה מעכשיו לעכשיו. כמו מה?
כמו למשל, אתה יושב על הרצפה, ומנסה להרים רגל ישרה, נתפס לאנשים פה השריר. אם לפני כן ימתחו את השריר, קצת אחורה, ל-20 שניות, ויחזרו להרים את הרגל פתאום, הם אומרים פתאום, אבל זה... בגלל שמתחנו את השריר, עכשיו קל לו לעבוד, ואתה באותו רגע רואה שאתה יכול להרים. מדהים. אוקיי, אז איפה פה נכנס עניין הבטן, שאמרת שהוא משחק תפקיד חשוב? תראה, בטן זה, קודם כל אתה צריך להבין שכשם שכף יד וגב כף יד זה איבר אחד מבחינה תנועתית, כך גם בטן וגב זה איבר אחד מבחינה תנועתית. זה אותו איבר. אבל בעברית או בכלל בשפה, בטן זה איבר אחד וגב זה איבר אחר. זה דבר ראשון. דבר שני, דיברתי קודם על עקרונות התנועה והזכרתי שניים, אי אפשר לבצע אף אחד מעקרונות התנועה, לקיים אותו, אי אפשר, טכנית אי אפשר, בלי לעבוד עם שרירי הבטן ורצפת האגן. חשוב להדגיש ששרירי הבטן ורצפת האגן הם שריר אחד. אני אתן לך דוגמה פשוטה. בן אדם שוכב על הגב, על הרצפה עם כרית מתחת לראש, שיהיה לו נוח. בברכיים כפופות, עם הברכיים ישרות זה עוד הרבה יותר קיצוני. בן אדם שוכב על הגב, מתחת לחוליות המותניים יש לו גשר. למרות שכוח הכובד מושך את המשקל למטה, יש גשר. מה זה אומר? שקיים איזשהו כוח שדוחף את החוליות האלה למעלה. למעלה הכוונה אל תוך הגוף, כן? בשכיבה על הגב. עכשיו אני אומר כך, אם קיים איזשהו כוח, יהא מקורו אשר יהא, שדוחף את החוליות לתוך הגוף, חייב גם לפעול כוח שדוחף את החוליות אחורה. שאם לא כן, האיזון מופר והצרות מצטברות. כל הזמן פועל כוח שדוחף את החוליות שלנו קדימה, אל תוך הגוף. גם בישיבה על הכיסא, וגם בעמידה, וגם בהליכה, וגם בכלל. אז אם אנחנו רוצים לאזן את הכוח הזה, אנחנו צריכים עם הבטן. עכשיו, כשאתה יושב מולי, תנסה להצמיד את חוליות המותניים אל משענת הכיסא. וזה הרבה פעמים ההבדל בין כואב ללא כואב. בן אדם חבר גר ברעננה, עובד בבאר שבע, אומר לי, כל פעם שאני יוצא מהאוטו בצד אחד או בצד שני, לוקח לי 5 דקות להתיישר. אמרתי לו, הוא לא בא ללמוד מה לעשות. אמרתי לו בטלפון, תצמיד עם הבטן את חוליות המותניים אל משענת הכיסא, ויהיה בסדר. אחרי שבוע התקשר ושאל אותי אם זה אוקוס פוקוס. כן. וואו. זה... אתה יכול, אוקיי, אז אני גם, לפני שעוד נגיע לפתרונות בהמשך, אני מניח שכל מי שמקשיב מאוד מאוד רוצה לדעת עוד ועוד פתרונות לבעיות, כי נראה לי זה באמת מאוד מאוד רווח בעיות הכאבי גב. אנחנו מדברים על כאבי גב, אבל דניאל חשוב להבין שזה כאבים בכפות הרגליים, בברכיים, בגב, בעורף, ליקויים בתפקודי רצפת האגן, אובדן גובה עם החיים, אובדן צפיפות עצם עם החיים, ועוד כהנה וכהנה. האם כולם פחות או יותר מגיעים מאותן סיבות, למרות שזה כמובן, אתה נתת פה דוגמה נורא ספציפית להצמיד את המותניים. לא בדיוק, לא בדיוק. אז אתה יכול להרחיב יותר על הסיבות לכל דבר? בוא ננסה להפריד. בדיוק. באופן כללי ומאוד גס, במערכת התנועה שלנו יש 2 סוגים של כאבים, שרירים או מפרקים. אם נסלק את כל כאבי השרירים ואת כל כאבי המפרקים, כמעט לא יישאר שום דבר. אז מפרקים כואבים לאנשים, ברך או כתף, מפרקים כואבים לאנשים, ברך זאת הדוגמה אולי הכי טובה, כי לא מתנהגים נכון איתם. ברך לא ניכנס עכשיו לעניין הברכיים למשל. למה לא? מה זאת אומרת? בבקשה. אני אגיד באופן הגס ביותר, כל הבעיות שיש לאנשים בכפות הרגליים, בברכיים או במפרקי הירך, זה תמיד בגלל התנהגות לא נכונה של כפות הרגליים. לדוגמה שקל לך להבין וקל למאזינים להבין, אם כפות הרגליים שוקעות פנימה, מה שאנשים קוראים פלטפוס, נגיד שהן שוקעות פנימה, אז העצמות שנפגשות בברך, עצם השוק מול עצם הירך, במקום להיפגש ככה, הן נפגשות ככה. זה, רוב האנשים מאזינים באמת, ואתה עשית בעצם איזשהו משהו שמייצר מרווח כזה הציד על אלכסוני. במקום שהעצמות תיפגשנה שטח מול שטח, כן. הן נפגשות לא בדיוק שטח מול שטח, אלא חלק קטן מהשטח על חלק קטן מהשטח.
הסחוס שלנו בברכיים מיועד לשאת את העומס עד 120 שנה, כשאנחנו מחלקים אותו שווה בשווה על פני כל השטח. אבל אם אנחנו, בגלל התנהגות לא נכונה של כפות הרגליים, גורמים לכך שהעצמות לא תיפגשנה כל השטח על כל השטח, אלא רק חלק ממנו, אז בחלק הזה יהיה לחץ גדול מדי, שאליו הסחוס לא מיועד, ואותו הוא לא מחזיק, והרופא אומר, כואב לך הברך כי נשחק לך הסחוס. אבל הוא לא שואל, למה נשחק הסחוס? ואם נשחק לי הסחוס כאן, ואני עכשיו ברגע זה, בלחיצת כפתור, באופן קסום, אתנהג נכון עם כפות הרגליים שלי, אז במקום שהעצמות תיפגשנה ככה, הן נפגשות ככה, ואז אני פתאום מעכשיו לעכשיו עברתי לעבוד על סחוסים חדשים. מדהים. ואז אומרת לי גברת אחת, אורי, אתה יודע, כל פעם שאני עושה את מה שאמרת לי, זה לא כואב לי. אמרתי לה, כל פעם שלא כואב לך, אז תעשי. נשמע שבאמת רוב הדברים שאתה מדבר עליהם, המקור של ההתייחסות אליהם היא עניין של תשומת לב. אך ורק. ידע, אמרתי לך, המקור לבעיות הוא בורות. כי בני אדם לא יודעים להתנהג נכון עם הגוף של עצמם. לא יודעים, בגלל מה שהסברנו קודם, או בגלל סיבות אחרות, לא אכפת לי למה. כן, אבל אני מוסיף פה עוד איזה שכבה, לזה שאני תתקן אם אני טועה, שלאחר קבלת הידע והפנמתו אפילו, נותר עוד שלב שהוא לשים לב בפועל במהלך היום. זה משהו שמאוד מאוד קשה לעשות, אנחנו על אוטומט. זה נכון, ולכן, תראה, בעניין הזה אני מדבר עם אנשים בשלושה מישורים. תיאוריה, הרגלים ותרגול. תיאוריה, כי כפי שאתה כבר רואה, כל אמירה שלי בתחום התיאורטי נשענת על השכל הישר. זאת אומרת, המאזין לא זקוק לשום ידע מוקדם כדי לדעת שמה שאמרתי זה נכון. זה לא נכון בגלל שאני אמרתי אותו. זה לא נכון לפי במרכאות השיטה שלי. אין לי שום שיטה. אני חושב שלאף בן אדם אין שום שיטה. יש רק אמת או לא אמת. אין משהו אחר. מדהים. אוקיי? ואם נעשה את הדברים נכון, ונקרא לזה פילאטיס, פלדנקרייס, אלכסנדר, צ'יקונג, כל שם שאתה רוצה, זה יהיה טוב. ואם נעשה לא נכון, תקרא לזה איזה שם שאתה רוצה, יהיה לא טוב. לגמרי. לא חשוב איך אתה קורא לזה. אני רוצה שנתקדם תכף לפתרונות, אני ממשיך להגיד את זה כי זה ממש חשוב לי. רגע, הייתה שאלה שעוד לא גמרתי לענות עליה, מה הייתה השאלה? התחלת לפרט, בעצם ברכיים, זה דוגמה לא, אחת. התחלתי להגיד, יש שני סוגים של כאבים, מפרקים, שרירים. מפרקים כואבים כי מתנהגים בהם לא נכון, ושרירים כואבים בגלל שהם מקוצרים. כן. וכל האנשים שכואב להם הגב ובאים להיעזר בי, אני מלמד אותם איך הם צריכים למתוח את השרירים שלהם. וכאן זאת נקודה מאוד חשובה. בתרבות שאנחנו חלק ממנה, מלמדים אותנו שהבעל הבית על הבריאות זה האיש עם החלוק הלבן. ואם יש לנו איזושהי בעיה, צריך ללכת אליו. ויש מומחה לגב ולגרון ולברכיים ולכפות לא. האדם היחידי בעולם שממנו אנחנו יכולים לבקש בריאות, זה אנחנו מעצמנו. אין אף אדם שיכול לתת לי בריאות. יש אנשים שיכולים לתת לי עצה טובה. ואם נגיד שהם נתנו לי עצה טובה, ואני הסכמתי להשתמש בה, אני ארוויח. וזה בדיוק מה שאני עושה עם אנשים שבאים אליי כמטופלים. אין דבר כזה מטופל. אין דבר כזה לטפל. נגיד שהדוקר, או הכירופרקט, או המעשה, או האוסטיופט, או אני לא יודע מי, עשה עבודה מצוינת. במטוטה שיעשה אותה פעמיים בשבוע כל החיים. בריאות זה דבר שאנחנו מתחזקים כל הזמן, זה לא דבר שאנחנו... היית רעב פעם, דניאל? בוודאי. אכלת? פתרת את בעיית הרעב? לא. אין דבר כזה. כל תהליכי החיים הם מחזוריים. אני העבדתי את השרירים שלי נגיד בגב, ועכשיו אני מותח אותם. ושוב הם עבדו, ושוב אני מותח אותם. ושוב הם... וזהו. וככה מתחזקים את הבריאות. מדהים. אז בעצם הגענו לעניין החלוקה בין מפרקים לשרירים, כי התחלת לפרט בעצם על בעיות שונות בגוף, כן. וכאבים שונים שנוצרים. אתה אומר שיש הבדלים ביניהם. כן, אבל כאשר אנחנו מדברים על גב, אז כאבי גב מקורם בשרירים מקוצרים. איזה שרירים? ירך, ישבן, גב.
כל השרירים האלה. רק אז לפני זה, מה הבעיה שאתה פוגש אולי שהכי רווחת, הכאב הכי נפוץ, הוא בעצם גב, ברכיים, כתפיים? אני חושב שבמקום הראשון זה גב. וואו. אני גם לא נוטה להפריד בין גב לעורף, כי זה אותו איבר. אז אם נגיד גב ועורף, אין ספק שזאת הבעיה הנפוצה ביותר. במקום השני אני חושב שזה ברכיים, כפות רגליים. וואו. מילה אחת בעניין כפות הרגליים, שא', כפות הרגליים זה היסודות של הבניין. אם יסודות של בניין כלשהו, בנויים שלא כהלכה, בכל אחת מהקומות יכולות להופיע צרות. ולכן התנהגות כפות הרגליים מצד אחד היא קריטית בחשיבותה, לגבי כל חלקי הגוף, כולל גב, כולל עורף, כולל רצפת האגן, ובוודאי ברכיים וכפות מדהים. אז כפות הרגליים, אם תרצה, נרחיב טיפה אשמח, את הדיבור על כפות רגליים. אנחנו נרחיב את כולם אם אפשר. אני יכול ברשותך, שאמרת שעורף וגב זה בעצם אותו דבר, כן. אבל אתה אומר שעורף מקורו גם כן בבטן, זה למעשה כמו שאמרת שזה אותו שריר? התשובה היא כן. אז אתה יכול להרחיב איך זה עובד? הנושא הוא באמת כל כך רחב שיהיה לנו, אבל אני אתן לך דוגמה. יש המון פעולות בחיים שאנחנו מפעילים כוח על אותו ציר, בכיוונים מנוגדים, ורק אז מתרחשת הפעולה שאנחנו רוצים שתתרחש. למשל, אני רוצה להפעיל עת. אני לוחץ על הכפתור, אבל עם היד אני מושך את העת למטה. אם אני אלחץ רק על הכפתור, או משוך רק את העת למעלה, לא יקרה כלום. אני צריך את שני הדברים. אני רוצה לסחוט סמרטוט. אני רוצה לפתוח מטריה. אני רוצה למתוח חץ וקשת. ועוד ריצ'ראץ', ועוד המון דוגמאות, כן? אז שני הכוחות שאני מדבר עליהם הם אלה. מצד אחד דיברתי איתך קודם על הצורך לדחוף עם האגן את האדמה, עם העקבים כשזה בעמידה, עם הברכיים כשזה בעמידה על 4, עם הידיים כשזה בעמידה על 2, לדחוף את האדמה כדי להתרומם ממנה. אם לא נדחוף, אז לדחוף את האדמה, זה התפקיד אחד. והדבר השני הוא, יש משרוקית שילדים שורקים בה בפורים והיא נפתחת, אתה מכיר אותה? בוודאי. מה פותח את המשרוקית? אוויר. אוויר. ואם זה קורה בצינור בגינה שלי? מים. כן. ואם זה קורה בשפופרת של משחת שיניים, אז המשחת שיניים. או במילים אחרות, עמוד אנרגיה. ורק בתנאי שאתה מפעיל עמוד אנרגיה דרך השפופרת הזאת, רק אז היא פתוחה. ובכל זמן אחר, היא סגורה. עכשיו תחשוב, מצד אחד אני רוצה לדחוף עם האגן את האדמה, ומצד שני להפעיל את אותו עמוד אנרגיה שדוחף את הקודקוד אל התקרה, שיפתח אותי. אתה מבין? כן. אלה שני הכוחות, על אותו ציר בכיוונים מנוגדים. כוח אחד דוחף את האדמה, כוח אחד דוחף את התקרה. זאת אומרת, מתרומם למעלה, נמתח. כן, תחשוב על הבטן שלך כאילו זה האצבעות שלוחצות על שופרת של משחת שיניים. אוקיי? ואז המשחה יוצאת למעלה, נכון? המשחה לא התאמצה לצאת למעלה. אתה לא אומר למישהו שב זקוף, משוך את הכתפיים אחורה, את העורף אחורה. אם אתה עושה את זה, אתה מקצר שם את השרירים. אתה צריך ללמוד, לדחוף עם רצפת האגן את הקודקוד אל התקרה. וואו. אז פה מתחבר לי משהו שאולי לפני זה כדאי שניגע ורגע, כל אחד מהכוחות האלה, כן. גם לדחוף את האדמה וגם לדחוף את התקרה, זה עבודה לשרירי הבטן ורצפת האגן. כן. תחשוב שאתה מחזיק איזושהי קובייה בין שתי הידיים. קופסת גפרורים. אז אתה גם עם האצבע הזאת וגם עם האצבע הזאת צריך לדחוף. אם זה לא יקרה, זה נופל. תחשוב שיש לך בין הראש והתקרה בלון. על הבלון כתוב השם שלך. אתה רק רוצה שהוא לא ייפול. אתה חייב לדחוף אותו כל הזמן קצת אל התקרה, אחרת הוא ייפול. זה הגובה שלנו. מדהים. אוקיי? אז זה פשוט מתחבר לי לכמה דברים, גם לעניין הרגליים שאני רוצה שתרחיב עליו, על כפות הרגליים והכאב שאני בכלל, אני למזלי אולי בשלב הזה בחיים לא ממש מכיר אותו, אבל את שאר הדברים אני מאוד מכיר, אבל משהו אחד שאני רוצה שתבהיר זה העניין של בעצם, יש הקשרים של בעצם חמצן, כשאמרת את העניין של משחת שיניים וכל הדוגמאות האלה, זה ממש עושה טוב את האנלוגיה בראש. אני הבנתי מרופאים אחרים שהיו פה, שבעצם הרבה פעמים בעיות שרירים ולחצים בסגנון הזה על כל מיני מקומות בגוף, מייצרים מיגרנות, מייצרים בעיות כמו
לחץ שרעפתי על נשימה, כל מיני דברים בסגנון. עד משמעית בני אדם לא יודעים לנשום. כן. ובגלל שהם לא יודעים לנשום, אז כמעט כל תנועה שהם עושים בחיים, מורגשת להם יותר קשה ממה שהיא הייתה צריכה להיות, אבל הם לא מחשיבים את זה כקשה, כי זה מה שהם רגילים אליו. ואם הם היו לומדים להתנהג נכון, אז פתאום הרבה תנועות היו הופכות להם לדוגמה. רוב האנשים עוצרים את הנשימה בזמן תנועה. בן אדם רוצה לקשור שרוכי נעליים, הוא יתכופף, בינתיים הוא עצר את הנשימה. אחר כך הוא מתרומם, אתה רואה את הפנים שלו אדומים, ואתה רואה שהוא שואף אוויר. אדם נכנס לאוטו, יוצא מהאוטו, הוא לא מוציא אוויר. אדם גורב גרביים, הוא לא מוציא אוויר. אבל כשהנפח קטן, הלחץ גדל. אם לא הוצאת האוויר כשהתכופפת, יש לך כאן מצוקה. המצוקה הזאת פעמיים, 3,000, ואז יש בקע. הרניה. וזאת הסיבה לבעיות האלה. אז זה כן בא ביחד למעשה. דניאל, כל דבר בגוף שלנו משפיע כל הזמן על כל היתר, אם נרצה או לא נרצה. זהו, ככה זה. זה עסקת חבילה. אתה לא חי עם ראש ועם כתף ועם ברכיים במקומות שונים. זו אותה ישות. כן. ואת זה צריך להבין. אני רוצה אבל לתת לך עוד דבר. תראה, בתרבות שלנו, הגובה נחשב יפה, נחשב טוב, נחשב... הגעתי לשייטת 13 בפעם הראשונה, בגלל כאבי גב, ובהיותי בדרך חשבתי לעצמי, מה אני יכול לעשות כדי להוכיח להם יעילות של מה שאני מציע להם כאן ועכשיו, תוצאות מיידיות. ורק באותו יום, אחרי עשרות שנים של עבודה בתחום, נפל לי איזשהו אסימון, התקשרתי לרופא, ביקשתי ממנו שיכין לי מתקן למדידת גובה של החיילים. מדדנו את הגובה של הקבוצה, 25 איש, מדדנו לפני ואחרי. ובמהלך בין הלפני ואחרי נתתי להם שיעור למניעת כאבי גב, לא התייחסתי לגובה בכלל. הגובה הממוצע של הקבוצה עלה ב8 מילימטר. מה? שוב, אתה אומר שבעזרת התרגילים האלה עשיתי פעולות שאני חושב, גם היום אני יודע שהן פעולות שעוזרות לנו למנוע כאבי גב. אני הגעתי לשם כדי לעזור להם להימנע מכאבי גב, לא כדי להעריך אותם. אבל כאשר עשינו משהו שהוא טוב למטרה אחת, למניעת כאבי גב, זה השפיע על הגובה של החיילים. בפועל בכמה... בממוצע הגובה של הקבוצה עלה ב8 מילימטר. כשאני עשיתי ניסוי דומה אחר כך על אנשים בני 50, מדדתי במקרה מסוים אפילו הפרש גובה של 2 ומשהו סנטימטרים. מה? איך אתה מסביר את זה? זה עניין של מין שפיפות כזאת? יש לך מזרון יוגה מונח על הרצפה. כן. בצד אחד הוא נוגע בקיר, ואתה דוחף אותו מהצד השני. מה קורה לו? נהיים בו גלים. אז האורך שלו יתקצר, נכון? ואם שחררנו את אותם כוחות שגורמים לגלים האלה להתקיים, איפה אנחנו מאבדים גובה? העורף מתקצר, הגב התחתון שוקע, ברכיים, שם אנחנו מאבדים גובה, הרבה גובה. אז רגע, אז ברשותך, אם אפשר הבהרה, שזה בעצם לא הגבית, הפעילות לא עזרה להגביע את גובעם הביולוגי, אלא מנעה את לא הבאתי איתי סנטימטרים בכיסים וחילקתי לאנשים, כן? פשוט החזרת אותם לגובעם המקורי. כפלים, כן, בוודאי. כן. אין אוקוס פה. זהו, היה עלול להישמע, רק שיהיה ברור. אוקיי, אין יש מאין. פשוט כל העקומות בגוף שלהם נהיו פחות עמוקות. אוקיי? מבין, לגמרי, כן. ואתה יכול לעשות אפילו את הניסוי הזה בינך לבין עצמך. תשכב בבוקר כשאתה קם מהשינה לרגע על הגב, בברכיים כפופות אפילו, אם הברכיים ישרות זה יהיה עוד יותר חמור, בברכיים כפופות, ותגיד לעצמך, מה גודל שטח המגע של הגב ברצפה, אוקיי? אחר כך תלך תעשה שיעור מהאתר שלי, תראה קורס למניעת כאבי גב, את כל התרגילים שיש שם תעשה היום, ואחר כך תשכב שוב על הרצפה, ותראה מה הגודל שטח המגע של הגב ברצפה. המטרה היא שבעצם יהיה אחיד, המגע של הגב ככל ששטח המגע שלך ברצפה יותר גדול, זה אומר שאתה יותר גמיש. אם אתה פורס מגבת על הרצפה, 100% של שטח המגבת ייגר ברצפה כי היא גמישה. אם אתה תשים פח גלי על הרצפה, רק 50% ייגע ברצפה, נכון?
כן. אז אני לא אומר שאנחנו מיועדים לגעת ב100%, לא זה מה שאמרתי, אבל חד משמעית, כל אדם שינסה את זה, אחרי שיעשה את אותן פעולות שכרגע הזכרתי, שהן מיועדות למניעת כאבי גב, ישכב... מדהים, מדהים. ואנחנו פה זולגים לפתרונות, אני רוצה ששנייה נמתין עם זה, כי השארנו את כאבי הרגליים מאחור. אם אתה יכול להסביר קצת יותר מה הם בעצם... אני חושב שכפות הרגליים זה אחד האזורים שבאמצעותו קל מאוד להסביר את מה שאני קורא, וזה אחד מעקרונות התנועה, הקוד הרשום במבנה הגוף. זאת אומרת, אופי המבנה של כל חלק בגוף, גם של כל הגוף כולו, פלג הגוף העליון, שמחייב למה בטן צריכה לעבוד יום כל היום, ועוד הרבה דוגמאות. אז כל חלק בגוף בנוי באופן כזה, שאם נבין את ההיגיון הפנימי של המבנה שלו, נדע איך להתנהג איתו. אוקיי? אז אם אנחנו מסתכלים על כף רגל של בן אדם, בחלק האחורי של כף הרגל אנחנו רואים אופי מבנה יותר מסיבי מאשר בחלק הקדמי. אנחנו רואים בחלק האחורי מסה של חומר, אנחנו רואים עצמות גדולות, מעט עצמות, מעט מפרקים. בחלק הקדמי של כפות הרגליים אנחנו רואים חומר דק, הרבה מאוד עצמות קטנות, הרבה מאוד מפרקים קטנים. ההיגיון שלי אומר שאיפה שהאלוהים נתן לנו מבנה יותר מסיבי, הוא התכוון ששם נשים את עיקר המשקל. זה הגיוני באוזניך? בוודאי. ועכשיו... תאר לך שאנשים נותנים עודף עומס על החלק הקדמי של כפות הרגליים, אז זאת אומרת שכל הגוף שלהם נוטה קדימה חזק מדי, זאת אומרת שכל הכוחות שמונעים את נפילתם לפנים, צריכים לעבוד יותר קשה. איפה הכוחות האלה פועלים? הם מושכים אותנו אחורה, הם נמצאים בחלק האחורי של הגוף. שים לב שלאנשים תמיד כואבים שרירים מאחור ולא מלפנים. נתפסים להם שרירים ברגליים, מאחור, בגב התחתון, לא בבטן, בשכמות, לא בחזה, בעורף, לא בצוואר. כל זה בגלל הנטייה של הגוף, הנטייה הספונטנית של הגוף ליפול קדימה. אגב, הגוף שלנו מיועד להיות עם נטייה קלה ליפול קדימה. למה? מרכז הכובד שלנו נמצא קדימה מעמוד השדרה. למה? כדי שתהיה לי נטייה קלה ליפול קדימה, ואז באפקט המטוטלת אני אטלטל את הטלפיים שלי ואני הולך. כדי שההליכה תהיה משימה מאוד קלה, ולכן היא גם באמת קלה ולא מאוד מועילה. אז לא שווה לדוגמה ללכת ברחובות כאימון. אדרבה, אני חושב שנזכי ההליכה גדולים מתועלתה, תשאל אותי על זה אחר כך. למה אחר כך? אתה רוצה עכשיו? בוא נגמור את כפות הרגליים? כן, זה פשוט מרגיש לי ביחד. אני אשמח שתתייחס. אז אמרנו שמשקל צריך להיות על החלק האחורי של כפות הרגליים. במאמר מוסגר, אם הגברת עומדת על עקבים גבוהים, זה הפיל את המשקל שלה עוד קדימה. זה תמיד נראה נורא... כל חלק בגוף סובל מזה, מה גם... זה מעודד את בעיות ברצפת האגן, שופך את הבטן קדימה, מעמיק את השקע המותני, אבל זה עושה רגליים ארוכות. זה לא עושה גם רגליים ארוכות. בוא אני אגיד לך משהו אחר בעניין הזה. גוף, כמו כיסא, הוא משהו פונקציונלי. אני לא יכול לראות יופי בכיסא, כאשר אני מסתכל על הכיסא, וברור לי שאם אני אשב על הכיסא הזה לא יהיה לי נוח. אני לא יכול לראות יופי בעקבים גבוהים, אם אני רואה שזה מעוות את מבנה הגוף, ומגביל את אפשרויות התנועה. וואו, כן. אני לא יכול לראות בזה יופי, אני רואה בזה רק כיעור. אז זה עניין אחר. לגמרי. אבל אתה יכול בבקשה להרחיב קצת יותר על אני מרחיב עוד על עניין כפות הרגליים. כן. אז מצד אחד יש לנו מבנה יותר מסיבי בחלק האחורי, שם צריך להיות מונח המשקל. דיברתי איתך קודם על החשיבות של דחיפת האדמה. אם אנשים בזמן שהם עומדים ידחפו עם העקבים את הרצפה, שם יהיה המשקל. המשקל תמיד יהיה במקום שבו אתה דוחף את האדמה. אוקיי? זה חוק פיזיקה. אז לדחוף את האדמה עם העקבים. שנייה אחת. אוקיי. ולכן לא נכון לתת עומס על בעונות, למשל בעמידה. אבל הסימנים שמוכיחים שבני אדם נותנים המון עומס על החלק הקדמי של כפות הרגליים, הם רבים מאוד, רבים מאוד. אבל נעזוב את זה לרגע. ועוד אנחנו רואים על מבנה כף הרגל שלנו, שלאורך השול החיצון של כף הרגל, יש רצף של מבנה. ובצד הפנימי אין רצף של מבנה.
מזה אני מבין שמי שנתן לי רצף של מבנה בשול החיצון של כף הרגל, התכוון שאני אייצר שם רצף של התייחסות אל הקרקע. ועוד אני רואה על מבנה כף הרגל שלנו, שכולנו קיבלנו גם זרת בכף הרגל. זה אומר שאם אני מתייחס עם השול החיצון של כף הרגל אל הרצפה, הזרת צריכה לפגוש את הרצפה. אתה תראה הרבה אנשים שהזרת שלהם לא נוגעת ברצפה אף פעם. מה אתה אומר? בגלל שהרגליים שלהם שוקעות פנימה, אז הזרת לא נוגעת ברצפה. אבל בהליכה, כף הרגל צריכה להתגלגל לאורך השול החיצון של כף הרגל. ואם זה יקרה, אז הזרת תפגוש ראשונה את הרצפה. וכשהרגל דוחפת את האדמה אחורה כדי לקדם את הגוף קדימה, זה צריך לקרות עם כל 5 הבעונות. אבל הזרת אצל רוב האנשים לא דוחפת את הרצפה. וואו. וזאת, מה שאמרתי עכשיו לבד, זאת סיבה לבעיות בכפות הרגליים, בברכיים ובמפרקי הרך. מטורף. ואין אדם שאני לא אראה סימנים עליו, שכפות הרגליים שלו מתנהגות לא נכון, ויש סימנים מאוד מאוד בולטים, וכל האנשים מכירים ניתן רק סימן, דוגמה אחת, שהעצם בשורש הבוין הגדולה בולטת. אתה יודע על מה אני מדבר? העצם, כן, אני מבין. אני לא ידעתי את זה, אבל. אתה לא יודע שיש הרבה מקרים כאלה? לא, אתה לא רואה את זה הרבה? לא, אני לא פוגש הרבה כפות רגליים. כי אנשים בתוך הנעליים. כן. כן, אבל זו תופעה מאוד נפוצה, קוראים לה הלוקס ואלגוס. והיא נגרמת בדיוק בגלל זה שאין התבססות על השול החיצון של כף הרגל, אז יש עודף עומס על החלק הפנימי, קדמי. ואז העצם הזאת שנועדה לשאת X משקל, נאלצת לשאת 5X משקל, אז היא סובלת. וואו. וזה גם מכתיב כיוון תנועה לא נכון לברך, אז גם הברך סובלת, וכן הלאה וכן הלאה. אתה נוגע פה במשהו שאני אשמח שתרחיב עליו, שזה בעצם מתקשר לכל המקומות בגוף שנגענו בהם. האם ההשלכות של מה שאתה מדבר עליו הם כאבים, או שיש דברים נוספים כמו מחלות או דברים שאפשר? לא, כאבים, אין מחלה. זה לא אין מחלה. תוצאה נלווית לכאבי גב ממושכים, או כאבי ברכיים ממושכים שעלולים, או ברגליים. יש השפעה מנטלית. מנטלית. פגשתי פעם אדם, היה בן 60 וקצת אז, שסבל קשות מאוד מכאבי גב, והגיע, נעזר, הכל נהיה בסדר. ואז אחרי איזה 4 שנים, או לא יודע כמה יום אחד הוא מלווה אותי ככה לאוטו, מהמקום שבו הקבוצה התאמנה אל האוטו, והוא אומר לי, אורי, אתה יודע מה הדבר הכי חשוב שקיבלתי ממך? שהפסקתי לפחוד. מה זאת אומרת? לפני כן הוא היה חשוף לכאבי גב חדשות לבקרים, כל הזמן הוא סבל מזה, הוא לא היה יוצא לטיולים, הוא לא ידע מתי זה תופס אותו, ואז הוא שוכב במיטה ולא יכול לזוז. איכות החיים שלו הייתה לקויה מאוד. ומרגע שהוא למד להשתלט על זה, אז עכשיו יש לו כלים, והוא אומר, הפסקתי לפחוד. מדהים שזו אופציה שבכלל מתאפשרת לאנשים, שאנשים חיים כאבי גב, אין להם מושג שזה פתיר ושזה יכול לעבור בכלל. תראה, אני רוצה טיפה לגעת בעניין הזה, בהגדרות של הסיבות לבעיה. כי אני חושב שהרפואה אפריורי לא מגדירה נכון את הסיבות לבעיה. כן. אם התגלה מחסור בסחוס, שחיקה של הסחוס בברך, אז כאילו אין ברירה, צריך להחליף את הברך, כי סחוס זאת רקמה בלתי מתחדשת. אבל מה אם נשנה את התנהגות כפות הרגליים ופתאום נתחיל לעבוד על סחוסים חדשים? על זה לא מדברים. או, אני בא אל הרופא כשכואב לי הגב, הרופא שואל את עצמו תמיד את השאלה, מה יש לאיש הזה בגב? או בברך, או בכף הרגל, לא חשוב. והוא לוחץ פה על כפתור ירוק, ובום קופצות לו כל התשובות של MRI, CT, רנטגן, מה שהוא רוצה, והוא רואה שאין לי בגב שום דבר. אז הוא אומר לי, אדוני, אין לך שום דבר, לך תנוח, זה יעבור. אחרי 10 שנים, אני בא עוד פעם אל אותו רופא, והוא שוב לוחץ על הכפתור הירוק, ואומר לי, אדוני, עכשיו, בטח שכואב לך הגב, תראה, יש לך פריצת דיסק. באמת, דוקטור? ומה היה לי לפני 10 שנים? אז לא אמרת לי כלום. או במילים אחרות, בעיה קטנה, אם לא תטופל כהלכה, תהיה גדולה, וזה בדיוק פריצת הדיסק. וזה קורה בהדרגה. זה ממש אפשר לראות את האנלוגיה של לטאטא מתחת לשטיח, ונהיה ממש
לאט לאט כן, בקע. כן, כן. עכשיו, אתה תסתכל באינטרנט וביוטיוב ותראה אינסוף סרטונים שמסבירים לך שאם אתה מתכופף קדימה, אז נוצר הלחץ, ואז זה פה דוחף. ואני שואל את עצמי, הרי אלוהים נתן לנו 24 חוליות בגב. מתי לעזאזל נשתמש בהם אם לא מתי שאנחנו מתכופפים? אז הבעיה היא לא הכפיפה. הבעיה היא הכפיפה הלא נכונה. אוקיי? אם נתכופף נכון, לא תהיה בעיה. אותו הדבר בהגדרה של הבעיה. לא כואב לי הגב בגלל שיש לי פריצת דיסק. כאב הגב ופריצת הדיסק הם שהם תוצאה של משהו אחר. של ההתנהגות הלא נכונה, של היעדר תפקוד שרירי הבטן, של קיצור שרירים, היום ומחר ומחרתיים וכל הזמן, וכן הלאה וכן הלאה, בסופו של דבר הגיע האירוע הזה, של פריצת הדיסק. אבל בעוד הרופא חושב שפריצת הדיסק היא הבעיה, אני חושב שהשרירים המקוצרים הם הבעיה, וחוסר תפקוד שרירי הבטן הוא בעיה, ועודף משקל על החלק הקדמי של כפות הרגליים הוא בעיה. וכשנטפל בכל זה, מן הסתם גם לא היו לנו כאבי גב. וואו. וזה מה שקורה. עכשיו, מי יכול לטפל בכל זה? רק אני בעצמי יכול לטפל בזה. אתה לא יכול לטפל בגב שלי, אתה לא תמתח את גם הכירופרקט לא. אם הוא יעשה עבודה מאוד טובה, בבקשה שיעשה אותה 3-4 פעמים בשבוע, כל שבוע, כל החיים. ככה זה. אתה יכול להרחיב עוד בבקשה, נגענו בזה באמת בהתחלה, שלפני שנגיע לפתרונות, הטעויות האלה בהסתכלות של הרפואה? בואו נתחיל מכפות הרגליים. העצם הזאת בשורש הבוין הגדולה, אפשר להרים את הרגל ולהראות לצופים רגע? אפשר, כן. אז העצם הזאת, כן. היא עצם נפוחה הרבה מאוד פעמים, והבוין הגדולה נלחצת אל יתר הבעונות, ואני יכול למנות כאן שורה ארוכה של סימנים, שכמעט כל אדם יראה אותם על כפות הרגליים שלו, ושכל אחד מהם לחוד מעיד שהם משתמשים לא נכון. אבל אז מבחינת הרופא, העצם הבולטת הזאת, זאת הבעיה. והוא מוכן לנסר אותה. חד משמעית לנסר אותה. אבל אני פוגש שוב ושוב מקרים שבהם, ומשום מה התופעה הזאת קצת יותר נפוצה אצל נשים. לא בהרבה, אבל אתמול ראיתי גבר עם מצב מאוד גרוע מההיבט הזה, אבל לא משנה. המסור לא ישנה. אם המקום הזה נושא עודף עומס, והעודף עומס הזה יימשך, אז יימשכו הבעיות. יש תופעה שנקראת מורטונוירומה. זה כאב בחלק הקדמי של כף הרגל. הוא נגרם בשל עודף עומס והתנהגות לא נכונה של כף הרגל. ואם אדם יעשה את הדבר הנכון, אז המורטונוירומה הזה ייעלם בתוך חודש, אולי פחות. וכבר פגשתי את המקרים האלה. ומה מציעה הרפואה למורטונוירומה? בהתחלה זה תרופות נוגדות דלקת, שזה לא רלוונטי, אין שם דלקת. הם מגדירים את זה כדלקת, כי יש שם לחץ, כי יש שם חום, כי יש שם אולי נפיחות, אבל התרופות האלה לא עושות להם כלום. ממשיך להיות עומס. כן. לא עזרו את התרופות האלה, נתנו זריקות סטרואידים. לא עזרו זריקות הסטרואידים, ואם עזרו זריקות הסטרואידים, זה יעזור לזמן מוגבל. ואחר כך, ניתוח. אבל אני אומר לך שמורטונוירומה זו תופעה שתיפטר תוך, כמו דורבן בעקב. כן. אין, תעשה את מה שצריך, לא יהיה דורבן בעקב, אני אומר לך, תוך חודש ייעלם. תוך חודש ייעלם. אני אשמח שתרחיב עוד על מה שצריך לעשות בשביל להעביר דורבן, אבל אתה יכול להסביר עוד גם על העניין באמת של ניתוחים, כי הרבה פעמים פונים לניתוח בבעיות גב, ויש הרבה ניתוחים בסגנון. מצער מאוד. אני אספר לך על הסיפור הכי נוראי ששמעתי בעניין הזה, ממש לא מזמן שמעתי אותו לפני 4 חודשים אולי, בן אדם בן 66 או משהו כזה, אמר לי שב-2017, בחיים כאב לו אגב מעת לעת כל מיני כאבים כאלה כמו שהרבה אנשים מכירים. ב-2017 הוא עבר ניתוח ראשון בגב, זה היה בארצות הברית. במאמר מוסגר אני אגיד שבכל העולם מתנהגים עם הכאבים האלה אותו דבר. אני רואה את אותם שטויות בכל המקומות. יש לי מטופלים באמת מכל אירופה ואמריקה וישראל כמובן.
אני רואה את זה בלי סוף. בכל אופן, עבר ניתוח, עד היום עבר עוד 6 ניתוחים, מניתוח לניתוח מצבו הוא רע, וכשהוא הגיע, והיום הוא יושב בכיסא גלגלים, לשבת על הכיסא הוא לא יכול, הוא קשור בחגורה אל המשענת של הכיסא. לעמוד אין מה לדבר, ללר אין משותק 3,000%. איזה מין ניתוחים הוא ביצע? לא יודע ולא רוצה לדעת. הרופא לפעמים אומר לעצמו, או לפציינט, תראה, יש לך פריצת דיסק, אני מומחה בהוצאת דיסקים, אני אוציא לך את הדיסק ויהיה בסדר. אז פה ושם גם יש ניתוחים שהמטופלים יוצאים מרוצים. אבל הסיכון שטמון בניתוחים האלה הוא כזה שאני לא מוכן לקחת אותו. אני אספר לך על דוגמה אחרת. בן אדם בן 67, סבל מאוד מאוד מכאבי גב ומהקרנות לרגליים, ויש לו הצרת התעלה, ויש לו הצרת תעלת השדרה. ויש לו שינויים ניווניים בעמוד השדרה, והרופא אמר לו שאסור לו לזוז שום דבר, והוא יושב אצלי בקליניקה, ואני שואל אותו, תגיד, אתה קמת הבוקר בעמיתה? אני רואה שקמת, התלבשת, גרבת גרביים, נכנסת לאוטו, נסעת, עלית אליי, קומה 1. עשית תנועה. אז בוא תעשה עוד כמה תנועות שאני מציע לך, ובוא נראה מה קורה. לפני כן הוא נהג לעשות פילאטיס והליכות. אמרתי לו, תפסיק את הפילאטיס ותפסיק את ההליכות. והתחיל לעשות את מה שלימדתי אותו לעשות, והמצב השתפר מאוד מאוד מאוד, ואחרי 3 חודשים הוא מתקשר ואומר לי, בואי נה, הכל חזר. אז אני שואל אותו, מה, הפסקת להתאמן? לא, הרגשתי מצוין, והתחלתי שוב פילאטיס והליכות. אז לעשות, סליחה, או את הדברים הנכונים, או לא לעשות כלום. מה הייתה המסקנה פה? מה הייתה המסקנה? עם אותו בחור. מרגע שהוא התחיל לעשות את הדברים הנכונים, ונגיד שהוא היה עושה, אחרי שעבר לו כאב, היה עושה שוב את אותם בדיקות שגילו את כל אותם בעיות בעמוד השדרה, היו מגלים אותם. הן קיימות שם. עמוד השדרה, תעלה השדרה לא נפתחה פתאום, והשינויים הניווניים לא השתנו פתאום. ואם אתה מסתכל עכשיו, ואתה והצופים על הפרצוף שלי, אני לא נראה בן 20. אף אחד לא יחשוב שאני בן 20, נכון? וגם מי שיראה את תמונת הרנטגן או ה-MRI של הגב שלי, הוא גם לא יחשוב שזה גב של מישהו בן 20. ימצאו שם ממצאים פתולוגיים ודאיים, אבל לא הממצאים הפתולוגיים האלה הם הסיבה לכאבים. עובדה שהם קיימים אצל כל האנשים בגב, ולא לכולם כואב הגב. ולי לא כואב הגב כבר 10 שנים. וואו. אוקיי? כן. והיו לי הממצאים האלה. אז לא הממצאים האלה הם הסיבה לכאבים. ואם אנחנו נתחזק את עצמנו ברמה מספיק טובה, אז לא יכאב לנו, לא משנה מה הממצאים. מה הרוב, דווקא בשלב פחות כרוני, התחלתי. מאשר ניתוח. מה לרוב רופא יגיד לבן אדם שמגיע עם כאבים בכל פיזיותרפיה. אבל זה מביא אותי לדבר על פיזיותרפיה, יוגה, פילאטיס, פלדנקרייס, וכל היתר. אוקיי? לא משנה איך תקרא למה שאתה עושה, או שתעשה את הדברים נכון, או שתסבול. יש רק נכון ולא נכון. אין שיטות התעמלות. היה אדם בשם ג'וזף פילאטיס, שהוא כנראה הבין את האמת, ועשה כנראה דברים נכונים, והשיג תוצאות. אותו דבר היה אדם אחר בשם אלכסנדר, היה אדם אחר בשם משה פלדנקרייס, והיו כנראה עוד הרבה כאלה לאורך ההיסטוריה. אף אחד מהם לא המציא שיטה. אף אחד מהם לא המציא שיטה. איש לא המציא שיטה. יש החוקים שקיבלנו מהבורא. רק זה. ואם נעבוד נכון, בהתאם, עכשיו, לא כל מורה לפילאטיס עושה את הדברים הנכונים. וכאשר המורה לפילאטיס, אני אומר פילאטיס כמשל, כן. לא כל שם אחר שאתה רוצה זה אותו דבר. כאשר היא מגיעה אליי כמטופלת וכואב לה הכל בגוף, המתעמלים שלה לא יודעים את זה, שהיא אצלי, שכואב לה. הם לא יודעים את זה, ואין לה מושג מכלום. היא מכירה קבוצה של תרגילים, שמקובל לקרוא להם פילאטיס, וככה עושים בכל העולם. כאילו זהו. אותו דבר אני יכול להגיד על יוגה, על פילאטיס, על פלדנקרייס, על חדרי כושר ועל פיזיותרפיה. היום, כשאתה אומר את המילה פלדנקרייס, 99% מהשיעורים
ב-99% מהזמן מתקיימים בשכיבה על הגב. לא ככה עבד משה פלדנקרייס, ואני שואל את עצמי שאלה פשוטה. אם נכון מה שאני אומר שכאבי גב נגרמים בגלל שרירים מקוצרים, האם בשכיבה על הגב בלבד אפשר להאריך את השרירים האלה במידה מספקת כדי שלא יכאב הגב? התשובה שלי, סימן שאלה. לגמרי. בוא ברשותך נתקדם לעניין באמת מה אפשר לעשות. אותו אדם שמקשיב לנו והוא באמת סובל מכאבים, מה הדברים שהיית ממליץ כבר לעשות מחר בבוקר? קודם כל, להבין שהאחריות היא עליו. הבן אדם צריך עכשיו ללכת ולדפוק על כל דלת, עד שהוא ימצא דלת שבה ייתנו לו תשובות נכונות. אבל זאת בעיה גדולה, משום שאנחנו חיים בעולם שטובע בבורות. טובע בבורות. ובאף מוסד לא מלמדים את הדברים הנכונים. באף מוסד. כולל בבתי ספר ליוגה פילאטיס פלדנקרייס, או פיזיותרפיה, או אני לא יודע מה. כי תמיד כשמתחילים לעשות את הדברים הנכונים, בוודאות מוחלטת יש תוצאות. אני אתן לך דוגמה. אתה וכל אחד מהחברים שלך יתחילו היום להיכנס לבניין רב קומות, ולעלות כל יום במדרגות כמה קומות שיכולים. אם נעשה את זה כל יום, ברור לגמרי שכל אחד מאיתנו בעוד חודשיים יעלה יותר קומות ממה שהוא יכול היום. כן. בוודאות מוחלטת. באותה מידת ודאות, אם אתה תעשה את הדברים הנכונים, לא יכאב לך הגב. באותה מידת ודאות. אבל, האם מישהו אחר יכול לעלות במדרגות כדי שאתה תוכל... זה אותו דבר בדיוק, חייבים להבין את זה. זה בדיוק אותו דבר. ואפשר להרים משקולות בחדר הכושר, כי חשוב לעשות את זה, ולעשות את זה נכון, ואפשר לעשות את זה פחות נכון. אני אתן לך דוגמה. הרבה אנשים מותחים את השריר הקדמי של הירך בעמידה, מחזיקים את הרגל מאחור. אתה יודע על מה אני מדבר? בוא. שאלה קטנה. כמה אנשים אנחנו מכירים בעולם שהשריר הקדמי הזה כל כך כואב להם, שלא נותן להם לישון בלילה וללכת מעט מאוד. כמה אנשים אנחנו מכירים שכואב להם הגב? הרבה מאוד. לא הגיוני בעיניי למתוח את השריר הזה באופן כזה, שלא כואב כמעט לאף אחד, באופן כזה שמקצר שרירים שמאוד רלוונטיים לכאבי גב. אז אם אני מחשיב את עצמי כבעל מקצוע בתחום, אני צריך להיות מסוגל להראות לך איך למתוח את השריר הזה, בלי שזה יקצר את שרירי הגב. אתה לא מכיר את התנועות האלה. הן לא קיימות בעולם, בשוק ההתעמלות. וברגע שתראה אותם, הן יהיו כל כך פשוטות, שתגיד, וואי, איך אנשים לא חושבים על זה? אני אשמח שתרחיב את זה, אבל אמרת פה משהו פעם הבאה, דניאל, אנחנו עושים פודקאסט במקום שאפשר להדגים. כן, זה לא הפורמט פה לצערי. נכון. אבל קודם כל אתה מראה אצלך בעמוד, אנחנו בהחלט נפנה לשם. חד משמעית. אבל אני אמרת פה משהו שאני ממש אשמח שתרחיב, שזה בעצם, כמו שאדם, אם הוא יעשה XYZ ברמת לעלות במדרגות, הוא יהיה יותר טוב בזה בעוד חודשיים. אמרת שאפשר להעלים כאבי גב בתוך חודשיים בעזרת הפעולות X, Y ו-Z. מה הן אותן פעולות? 3 קבוצות שרירים משפיעות במיוחד על הסיכוי לכאבי גב. אני כבר עכשיו לא מדבר, תראה, כדי שאדם ישנה את ההתנהגות הלא נכונה שלו, שדיברנו עליה בהתחלה, זה דורש המון עבודה. לשנות הרגל זה דורש תשומת לב עצומה, מחויבות עצומה, ואימון כל כך רב שרוב האנשים לא יגיעו לזה. ולכן, ואנשים מגיעים אליי לקליניקה לאירוע חד פעמי. חד פעמי. אני לא פוגש את המטופל פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, פעם אחת וזהו. כי אני נותן לו את אותם תרגילים שהוא יצטרך להשתמש בהם. ואני מלמד אותו מהם התרגילים ואיך לעשות אותם, כי האיך הוא לא פחות חשוב. ואם האדם יהיה מוכן לעשות את אותם תרגילים, אז הוא ישיג את התוצאות האלה. עכשיו, אף רופא אורתופד עדיין לא בדק לאף מטופל שכואב לו הגב את גמישות שרירי הירך והישבן. לא. אבל אני קובע ואומר, ואני יכול להוכיח לך את זה באינסוף דוגמאות, זה התנאי. גמישות שרירי הירך ישבן הוא תנאי למניעת כאבי גב. עד כדי כך, שאם אתה תיכנס לאתר שלי ותעשה בקורס למניעת כאבי גב,
רק את קבוצת התנועות, שאני מציע שם בעמידה על ברך אחת עם רגל לפנים, שנועדו למתוח את שרירי הירכיים והישבן, אפילו תעשה רק את זה, אתה תרגיש יותר טוב. לא שאני חושב שהייתי שמח שתעשה הרבה יותר מרק זה, כי אני מראה שם עוד מגוון מאוד גדול של פעולות, אבל למתוח את שרירי הירך והישבן, לא את השריר הקדמי של הירך, ועל זה דיברתי קודם, אלא את השרירים האחוריים והישבן, זה קריטי. אני גם אשמח שתרחיב את זה יותר, למה זה עובד ככה ומה המנגנון פה, וגם אתה אומר שיש המון באתר שלך, אני באמת מודה לך על השיתוף של הדבר האחד הזה, אם אתה יכול להרחיב על כמה שיותר, זה יהיה ממש נהדר גם לי וגם למאזינים. תראה, יש בעיה בללמד תנועה בעל פה. נכון, ברור. יש לנו פה אתגר. יש בעיה גדולה, אבל כדי להסביר על הקשר שבין... תראה, מבחינתי אתה תעשה איתי חסד גדול אם תבוא לדבר איתי במקום שבו אני יכול להדגים הדגמות. אני ממש מבין, כן. אבל, אני אתן לך דוגמה פשוטה להראות את הקשר בין שרירי הירך והגב. יש פעולה שהרבה מאוד אנשים עושים אותה, והיא טובה, ששמים בעמידה על ברך אחת, רגל שנייה מלפנים, עם העקב על הרצפה וידיים מלפנים, כדי למתוח וכדי לנסות ליישר את הברך, אוקיי? כשאדם נמצא בתנוחה הזאת, בהנחה שהבנת מהי התנוחה, הגב נדחק למצב מעוגל. ואם אדם בתנאים האלה ינסה ליישר את הגב שלו, הוא ירגיש שהרגל לא נותנת. אין אפשרות ליישר את הגב בגלל ששרירי הירך מקוצרים. השרירים שמכונים המסטרינגס, האחוריים של הירך, כן? וזאת הוכחה שמגבלה בגמישות של שרירי הירך יוצרת מגבלה על חופש התנועה של הגב. וואו. אז בן אדם, מה הוא צריך לעשות? מה בעצם הדבר שאני צריך לעשות עם הירך והישבן? למתוח את השרירים. ברמה יומיומית? יומית. כמה אתה ממליץ ובאיזה אופן? מספרים אני חלש מאוד. זה לא... מספרים אני חלש מאוד, אבל כשאני מדבר עם מטופלים שהם לא אנשים מאומנים, אני אומר להם, תעבדו על מנות זמן של 30 שניות מתיחה. פעמיים לכל צד, מתיחה של 30 שניות, תעברו לפעולה הבאה. פעמיים לכל צד, 30 שניות, תעברו לפעולה הבאה. אני בעצמי, אני אדם מאומן, כל מה שאני מציע לאנשים לעשות, בכל בעיה שהיא, כפות רגליים, ברכיים, גב, אור, אני עושה בעצמי כל יום. אז אני דורש מעצמי גם יותר. תראה, אני מתאמן על מנות, על ריצה של נגיד 5 קילומטר, כי אני חושב שזה מספיק לי, ואולי זה אפילו יותר מדי. והאח שלי מתאמן על 18 קילומטר. למה? הוא רוצה לרוץ מרתון, והוא רץ מרתונים כבר. אני לא מעניין אותי לרוץ מרתון. אין לי עניין בזה, אז אני לא מכשיר את הגוף שלי למרתון. אני רוצה שהגב לא יחב, אני עושה כל מה שאני יכול, ואל תשאל אותי כמה הכי מעט אני צריך, כי זה מזכיר לי את הבדיחה על העגלון עם הסוס, שניסה להרגיל אותו לא לאכול, וכשכמעט הצליח הסוס מת. אני יכול להפחית את כמות האימון שלי, ויהיה בסדר, והפחית עוד קצת, ויהיה בסדר, ואני לא יודע מתי יתחיל לכאוב לי, אני לא רוצה לדעת. I want to be on the safe side. אוקיי? אז מה בדיוק הכמות הדרושה? אני לא יודע. אבל אני רוצה להזכיר לך שאתמול כשאכלת ארוחת צהריים, לא התקשרת לדיאטנית שלך לשאול אותה כמה אורז לשים בצלחת או סלט. לא שאלת. למה? מספיק פעמים עשית את זה, אתה בערך יודע. את השאלה כמה להתאמן, שואלים רק אנשים לא מתאמנים. כל האנשים המתאמנים יודעים. זה פשוט משהו שממש אני מרגיש שאנשים עולה בהם בזמן שהם מקשיבים לאנשים כמוך. זה נכון. כמה זה דורש ממני. זה בעצם קל להגיד כשאני עובד בכל היום בעבודה. זה נכון, אבל תראה, אם אתה רוצה שיהיה לך משהו, אתה צריך בשבילו זמן. אם אתה רוצה לטפח גינה או איזשהו הובי אחר או לא יודע מה, אתה צריך בשביל זה זמן. אותו הדבר בשביל האימון. אז יש אנשים שהנתונים שלהם הטבעיים הם קצת יותר טובים, ההתנהגות הלא נכונה שלהם היא פחות קיצונית וכן הלאה, יספיקו להם 20-30 שניות. יש אחרים שצריכים חצי שעה, 40 דקות, זאת המסגרת בערך. מרתק. אבל אני אספר לך סיפור קטן, על כל דבר שאני אומר יש לי סיפורים. זה מדהים, זה הפורמט. אז בן אדם בן 60 ומשהו, בא לקבל עצות, למד מה לעשות, והוא עושה. ואני בדקתי וראיתי שהוא יודע את התרגילים, אבל כל הזמן כואב לו. וחודשים זה נמשך, והייתי מאוד מתוסכל, כי הייתי בטוח שזה צריך לעזור לו, בטוח.
באיזשהו שלב, אחרי חצי שנה או משהו כזה, שאלתי אותו יום אחד, תגיד, אלי, כמה זמן לוקח לך אימון? הוא אומר לי בגאווה בין 8 ל-10 דקות ביום. אמרתי לו, קח את 10, תכפיל ב4, על אותם תרגילים, יהיה בסדר, זה בדיוק מה שקרה. האיש המשיך אחר כך לבקר בשיעורים, וכל הזמן הוא היה שואל אותי, כמה זמן צריך? אבל אני לא יודע בדיוק כמה, אבל יש איזשהו מינימום שצריך להשיג אותו. אני לא יודע להגדיר את זה כל כך טוב במספרים. כן. אבל גם לא אכפת לי להיות קצת מעל המינימום הזה. אני לא רוצה כל כך לדעת את המינימום הזה. כן. כי המינימום, על המינימום, אתה פעם טיפה פחות, תהיה כל הזמן מעל. איזה עוד תרגילים אתה ממליץ לאנשים לעשות? איזה עוד תרגילים אני ממליץ לאנשים לא לעשות? לדוגמה, אנשים הרבה פעמים שוכבים על הגב והם מורידים רגליים לאט לאט למטה. כן? אלה פעולות הרסניות לגב. אני רוצה שפעולות שבהם אני רוצה לחזק את שרירי הבטן, תעשנה תוך שמופיעה תנועה בגב בכלל, ובגב התחתון בפרט. יש המון דוגמאות לתנועות לא טובות שמקובל מאוד לעשות אותן. אני אתן דוגמה של פלנק. אני בטוח שאתה יודע מה זה פלנק. אז פלנק, אני מניח שגם המאזינים יודעים, אז אני לא אפרט. אז פלנק זו תנועה שבה הרגליים מאוד רחוקות מהגוף, וכל המשקל דוחף למטה, וזה פועל לקיצור שרירי הגב ויוצר עומס. אפשר כן להגיד רק במילה, זה בעצם כמו שכיבת צמיחה כזאת שאתה על שני מרפקים ושתי רגליים מאחור. כן. עכשיו תאר לך שבפלנק הזה, הפלנק הזה אני אומר תנועה לא טובה, ואני מספר לך מיד סיפור, הגיעה אליי השנה, ילדה בת 16, עשתה מבחן בגרות בהתעמלות. במבחן בהתעמלות, אחד המבחנים היה להיות פלנק כמה שאתה יכול יותר זמן. פריצת דיסק באותו אירוע. ילדה בת 16. אוקיי? איך אני עושה פלנק? אותו פלנק בדיוק, במקום על שתי רגליים, על רגל אחת. והרגל השנייה בערך קרובה לחזה, באוויר. עכשיו תראה, כדי שהברך תהיה קרובה לחזה, אז אני חייב לעבוד עם שרירי הבטן יותר. הרי אנחנו עושים פלנק כדי לחזק את שרירי הבטן. בזה שקרבתי את הברך אל הגוף, הערכתי את שרירי הגב. דיברתי איתך קודם על החולצה שנמתחת על הגב. העומס שהיה קודם מחולק על 4 גפיים, אותו עומס עכשיו מחולק רק על 3 גפיים. אז אני מפיק יותר תועלת. כל דבר טוב שאתה עושה לגוף גורר דברים טובים. כל דבר רע גורר דברים רעים. כן. אז לא נכון לעשות פלנק על 2 רגליים. אני מעריך את זה שאתה אומר מה בעצם הדברים שהורסים ומה בעצם לא לעשות. אתה רוצה שאני אגיד מה כן? אני רוצה ממש לשמוע מה כן. מאחר כל הדברים שאני עושה, מה כן, הם לא כמקובל, כולם לא כמקובל, קשה לי קצת לעשות את זה, אבל אמרתי לך, פעולות של גמישות רגליים בעמידה על ברך אחת עם רגל שנייה מלפנים. הרגל השנייה הקדמית יכולה להיות ב-90 מעלות בברך, ואז להוריד מרפק, למשל. מרפק של הרגל הקדמית, יד שנייה יציבה, אגן יציב. אז זה מותח לך גם בגב, גם בירך, גם בישבן. פעולה חשובה, אין יום שאני לא עושה אותה. יש פעולה אחרת שאתה שם רגל מלפנים לרגל, ברווח של 2 שיבר ביניהם, הרגל הקדמית נטויה על צידה. זאת הפעולה הכי חשובה למניעת הקרנות מגב לישבן לירך, אישיאס. שמעת על התופעה הזאת, אישיאס, סיאטיקה? אתה מבורך. כן, לא, אולי אני בלי לדעת, אבל כן. הקרנה מגב לישבן לירך, נימול כזה של הרגל, או כל מיני, צרה צרורה. וואו. אז אלה פעולות שאני חושב שהן הכרחיות יומיומיות. פעולה מאוד מאוד פשוטה, לשכב על קוביות יוגה. אתה יודע מה זה קוביות יוגה. שמים קוביה אחת מתחת לראש, וקוביה שנייה מתחת לאגן, עם ברכיים מעל החזה. ועם הידיים עוזרים לברכיים להתקרב אל החזה. זה מאוד מאוד נוח. ואנשים יכולים לשכב ככה הרבה זמן. מי שיכול לשים את הקוביה שמתחת לראש לא שוכבת, אלא עומדת, זה ייתן השפעה יותר חזקה. מה יקרה אם אנחנו נלך לאתר בנייה, נשים קרש על 2 בלוקים, ונשים בלוק שלישי באמצע מעל, ונלך לשבועיים ונחזור. מה יקרה לקרש? הוא יקבל בטן, כן? זה בדיוק מה שאני רוצה שיקרה לגב שלי.
בעצם מה שאמרת בהתחלה, שהמטרה היא שהגב ייגע בכמה שיותר נקודות. להעריך את השרירים שם. אם השרירים מקוצרים, הקשת תהיה יותר גבוהה. כמה שהשרירים יותר ארוכים, הקשת תהיה יותר נמוכה. אז אם אני מנסה להבין את המנגנון, איך אתה היית, אתה יודע, בברוד ברש, מה שנקרא, במברשת רחבה, אומר, מה הדבר הזה שצריך להבין, בשביל שכמה שיותר מהגב שלי ייגע במזרון, כשאני שוכב על הגב. הסיפור עם השייטת הוא הקלאסי. עבדתי איתם אך ורק, לא דיברתי איתם על גודל השטח, רק דיברתי איתם על מתיחה לשרירי הירך, מתיחה לשרירי הישבן ומתיחה לשרירי הגב. רק זה, אך ורק זה, לא עשיתי שום דבר אחר. ושטח המגע של הגב שלהם ברצפה גדל, עובדה שהם התארכו. אם העקומות של מזרון ההתעמלות יהיו פחות עמוקות, המזרון יהיה יותר ארוך, נכון? כן. זה בדיוק העניין. זה בדיוק העניין. מדהים. אז לא... כשאנחנו עושים פעולות לחיזוק שרירי הבטן, צריך לדאוג שתהיה תנועה בגב, ובעיקר בגב התחתון. פעולה של הרמת האגן, עם קירוב ברכיים לחזה, כן? זה ייצור תנועה בגב התחתון. הרבה מאוד אנשים לא מסוגלים להרים את האגן שלהם מהרצפה. למה? לא בגלל ששרירי הבטן שלהם חלשים, אלא בגלל שהגב שלהם לא גמיש. כמה כוח אנחנו צריכים בשביל לקפל מזרון יוגה? מעט מאוד. כמה כוח היינו צריכים להפעיל אם היה לנו לוח דיקט באותן מידות? אין סוף. זאת אומרת, ככל שהגב שלי יותר גמיש, אני זקוק לפחות כוח בשביל להצליח להרים את האגן מהרצפה. וואו. אז זאת פעולה חשובה בעיניי, שאני עושה אותה הרבה, ואפילו עם הרבה משקל, וכאלה דברים. מרתק. אתה יכול להרחיב עוד על עניין ההבדלים בין נשים לגברים, גם מבחינת כמה רווח הבעיות, וגם האם אופן הפתרון הוא שונה? לא. אין הבדל. נשים נוטות יותר לסבול משום מה, ומסיבות שאין לי מושג למה הם. אני צריך לדעת גם להגיד, אני לא יודע. אני ממש לא יודע למה ההלוקס ולגוס הזה אצל נשים הרבה יותר נפוץ. לא כל כך הרבה בעצם, אבל יותר. אבל בעניין כאבי גב, דווקא גברים סובלים ברמה הסטטיסטית קצת יותר, אבל מספיק קצת כדי שאני לא אתייחס לזה. זאת אומרת, אני לא באמת יודע למה הגברים סובלים ב-80% מהמקרים, מהאנושות מכאבי גב, ונשים אולי רק ב-75%. אני לא יודע. אוקיי? אז גם באופן הפתרון, כי זה למעשה גוף אחר, קצת צריך לדעת לעבוד איתו שונה, אתה אומר, זה עדיין אותו דבר. אותו דבר. מה שטוב לי, טוב לכולם. מה שטוב לך, טוב לכולם. תראה, בתרבות שאנחנו חלק ממנה, מאוד מלמדים אותנו לחשוב שכל אחד מאיתנו הוא אקזמפלר מאוד מאוד מיוחד. אני חושב שזאת טעות. כולנו משגשגים באותם תנאים, גם פיזיים וגם מנטליים. אנחנו כולנו זקוקים לאהבה, לביטחון, להערכה, ברמה המנטלית, וכולנו זקוקים לשרירים מצד אחד מספיק חזקים, ולשרירים מצד שני מספיק גמישים, ולשימוש נכון בכפות הרגליים או הבטן. כן. זה לא, זה טעות לחשוב שאני צריך משהו מאוד מאוד מיוחד. מה שכן, תראה, מה ההבדל בין לבוא אליי למפגש פנים אל פנים, לבין כואב לך הגב, תיכנס לאתר, תעשה את הקורס למניעת כאבי גב, אני מתחייב לך כאן ועכשיו, בלי שראיתי אותך בכלל, גם אם לא ראיתי אותך אף פעם, שזה יעזור לך, כן? מצד שני, אם תבוא אליי, אז אני מזהה מיד את כל ההרגלים הלא טובים, ואת כל האופיינים הלא טובים, וזה לוקח לי הרף עין, לראות את הדברים, ואני יכול להראות לך, להפנות את תשומת לבך לזה, ואז להגיד לך איך להתנהג יותר נכון וכן הלאה, שזה יתרון גדול, אבל הדבר הקריטי הוא תרגול. בלי תרגול, אין תוצאות. וואו. נגעת מקודם בעניין ההליכה, שיש אמרתי גם... שנזקי ההליכה גדולים מתועלתה. מה אתה יכול להרחיב בנושא? מאחר ורוב בני האדם לא משתמשים נכון בכפות הרגליים שלהם, ולא משתמשים נכון בבטן שלהם, ולכן הם גם לא עומדים נכון, מעמידה לא נכונה, בהכרח יצא צעד לא נכון. בהכרח. אם אני אמנה כאן את כל הסימנים שאני יכול לראות על כפות רגליים של אנשים שמעידים שאותם אנשים משתמשים לא נכון בכפות הרגליים, סליחה. אז
אז אני אמנה חלק מהסימנים האלה, כי כמעט כל אדם יראה משהו מזה על כף הרגל שלו. אז הסימן הראשון זה שהעצם של שורש הבוין הגדולה נפוחה, והבוין הגדולה בעצמה הולכת קצת הצידה. בוין שעולה על בוין שנייה או יורדת מתחת לשנייה, שכל כף הרגל היא בתצורת חץ, בעוד שהבוענות היו צריכות, הכל צפוף. שבעונות במקום לשכב על הרצפה, הם מחרטומים על הרצפה. שזרת לא נוגעת ברצפה. שיש יבלת באמצע כרית כף הרגל. מספיק בסימנים האלה. כל אחד מהסימנים האלה מעידים שאנחנו משתמשים לא נכון בכפות הרגליים. כן. עכשיו אמרתי שכפות הרגליים הם היסודות של הבניין. אני עכשיו יצאתי לאוטו שלי וראיתי שחסר לי אוויר בגלגל. האם אני אסע עם הגלגל הזה עכשיו, עם האוטו הזה לאילת וחזרה, או שאולי כדאי שאני קצת אנפח אוויר לפני כן? רוצה לומר, שכמה שאני אשתמש בצמיג הלא מנופח יותר, הוא יצבור יותר נזק. אז גם אנחנו צוברים נזקים, בגלל שההליכה שלנו היא לא נכונה, ואני לא מפרט עכשיו את העניין הזה. מצד שני, העלות האנרגטית של הליכה, במישור, היא מאוד נמוכה. אז בתמורה לשעה הליכה, אנחנו מקבלים כל כך מעט כושר שלא שווה. אספר סיפור, כפי שאמרתי לך, על כל דבר יש לי סיפורים. אדם בן 74, סבל רצח מכאבי גב, מאוד מאוד מאוד, מרפאות כאב, 4 שנים סיוט היו לו. במפגש הראשון פגשתי אותו, שאלתי אותו, תגיד, אתה עוסק באיזשהו סוג של פעילות גופנית? הוא אומר לי, כן, אני הולך כל יום שעה. אבל עכשיו אני לא יכול ללכת, כואב לי הגב. אמרתי לו, אל תלך. אבל יש לי בעיות גב, לב, אני חייב ללכת. אמרתי לו, אתה רואה את הבניין ההוא, 12 קומות? אני נותן לך עכשיו את הקוד של הבניין הזה, לך תיכנס לבניין ותעלה קומות במדרגות. מתקשר אליי למחרת ואומר לי, אבל אני לא יכול, זה קשה מדי. אמרתי לו, אז עכשיו תנוח 10-20 שניות ותעלה קומה. תנוח 20 שניות ותעלה קומה. תוך זמן קצר הבן אדם עלה 12 קומות, הלך ביוזמתו לבניין אחר של 20 קומות, עלה 20 קומות. כמה זמן לקח לו לעלות 20 קומות? נגיד שלעלות קומה זה חצי דקה. תסתכל במדרגות ותראה שזה פחות, הרבה פחות. אבל נגיד שלקח לו חצי דקה, אוקיי? ב10 דקות היה לו פי 1000 יותר כושר מאשר שעה הליכה. והתפנו לו 50 דקות בשביל התרגילים שלי. וואי, זה מרתק, כי גם בעצם זה ממש רווח, ההמלצה הזאת עבור לב ריאה ועבור אנשים... בוא אני אגיד לך ככה, בוודאי, בוא אני אגיד לך ככה. המחקרים שמוכיחים שההליכה זה טוב, הם מחקרים לא נכונים. למה? כי הם משווים את ההולכים מול יושבי הקורסה. זאת השוואה לא נכונה. אני רוצה להשוות את הפעילים בפעילות מסוג אחד, מול פעילים בפעילות מסוג אחר. אם אני אשווה את הולכי הרגל מול רוכבי האופניים, מצבם של הרוכבים יהיה טוב לאין שיעור. גם מבחינת סבולת לב ריאה, וגם מבחינת כאבי גב. אם אני אשווה את ההולכים מול מטפסי המדרגות, אין בכלל מקום להשוואה, זה סדרי גודל אחרים. אבל זאת פעילות מול פעילות, לא פעילות מול אפס פעילות. המחקר שמשווה פעילות לאפס פעילות הוא מחקר לא נכון. הוא אומר לאנשים, לכו תהיו פעילים. למה דווקא הליכה? לא יודע, אבל בוא נתפשר על הליכה. שים את ההליכון שלך על שיפוע מרבי, לא משנה איזה מהירות אתה הולך. שיפוע מרבי, כבר אתה תפיק לאין שיעור יותר תועלת. לאין שיעור יותר תועלת ופחות נזק. כן, זהו, הנזק הוא הדבר שאני רוצה להבין יותר, כי גם יש את עניין, אתה יודע, בריצה, ובזה גם יש הרבה אומרים שהורס את הברכיים, יש כל מיני דברים שבעצם נזק. מי שאומר לא יודע. הבנתי. כפות הרגליים משפיעות על ההתנהגות, על הבריאות של הברכיים, כן. ואם כפות הרגליים תתנהגנה נכון, אז גם אנחנו בהחלט צריכים להיות מסוגלים גם לרוץ, ובלבד שנתנהג נכון עם כפות הרגליים שלנו. אבל אין ספק שיחס זמן תועלת בריצה הוא הרבה יותר טוב. אבל גם ריצה אני לא רץ במישור אף פעם. אני רץ אך ורק בעלייה. מדהים. או על החול היבש בחוף הים. אתה יכול להרחיב את עניין הדורבן, שאמרת שזה בחודש יכול לעבור. אמרתי ברגע זה על החול היבש בחוף הים, כן? תחשוב רגע על מה הלכו אבות אבותינו לפני 10,000 שנה.
הם הלכו ברגליים יחפות על משטחים מאוד מגוונים, על סלעים, על אבנים, על חלוקי נחל, על ענפים שנפלו מעצים, על חול, על כל דבר, כן? על מה אנחנו הולכים היום? כביש, רצפה, מדרכה. משטחים קשים ואחידים. לא טוב הדבר. כמעט כל כאב בכף הרגל. אם בן אדם ילך 10 דקות ביום על החול היבש בחוף הים, שזה המשטח המגוון הכי ידידותי שאנחנו מכירים, חלק גדול מאוד מהכאבים יחלוף, כולל דורבן, כולל דברים אחרים. אבל דורבן נגרם במידה קלאסית בגלל עודף עומס על החלק הקדמי של כפות הרגליים. כתוצאה מכך, עם כפות הרגליים, כל הזמן אנחנו צריכים לעשות את התנועה הזאת של פוינט, כדי לא ליפול קדימה. אנחנו לוחצים עם כפות הרגליים את הרצפה כדי לא ליפול. התוצאה היא שהשרירים האלה עובדים יותר מדי. בזמן שהם לא נועדו לעבוד, האלה זה מי שלא ראה את כף הרגל, השרירים האחוריים של השוק. כשהשרירים האלה מקוצרים, הרבה פעמים הם נתפסים לאנשים השרירים האלה בלילה ובבריכה ובהרבה מקומות אחרים. אני ממליץ מאוד לעמוד על שיפוע, לשים קרש על הרצפה, קרש בעובי 3 סנטימטרים, להשאיר את העקבים על הרצפה ואת קריות כפות הרגליים על הקרש. השיפוע יגרום מצד אחד למשקל להיות על העקבים איפה שהוא נועד להיות. מצד שני זה ימתח את השרירים האחוריים של השוק. מצד שלישי, כמה שהשיפוע יהיה יותר תלוי, גם הבטן תצטרך לעבוד יותר, ולכן המידה על שיפוע היא חשובה ומועילה מאוד. זה אולי הטיפ הכי ישים שאני יכול לתת למאזינים. שימו קרש לאורך השיש במטבח, וכל מי שעומד על יד השיש, לרחוץ כלים, להכין סנדוויץ', קפה, או לא כל דבר אחר. ובכל מקום שעומדים דרך קבע, אני עובד... אבל לא סיימת את זה לגמרי. זאת אומרת, אתה מתכוון ממש לעמוד על הקרש הזה באופן שבו החלק העליון... העקבים על הרצפה. העקבים על הרצפה. העקבים על הרצפה, והקרש על החלק הקדמי, מתחת לחלק הקדמי של כפות הרגליים, שיאלץ את הגוף להיות בשיפוע. וזה בעצם פותר דורבן... וזה יגרום למתיחת השרירים האלה. הדורבן הוא תולדה של עומס יתר על השרירים האלה האחוריים. כן. יש כמובן מגוון גדול של תרגילים לטובת כף הרגל שתוכלו למצוא בקורס לבריאות על כפות הרגליים. באותו מקום שהקורס למניעת כאבי גב, יש שם חבילה של קורסים. וכל הקורסים נמכרים כחבילה אחת. למה? בזילזול אגב. 60 שקל, 9 קורסים. ולמה כל כך בזול? למה כל החבילה ביחד? כי כל אדם זקוק ליותר מקורס אחד. אם יש לך בעיה בכף הרגל, אז אתה צריך גם לברכיים, גם לגע. ולכן אני מוכר את הכל ביחד, כדי שאנשים יראו את הכל ביחד. אבל שאלת אותי זה מחזיר אותי לעניין השיפוע. אני רץ אך ורק בשיפוע. אני קניתי הליכון מקצועי אליי הביתה, כדי שאני אוכל או ללכת או לרוץ אך ורק בשיפוע. אם אני הולך, אני שם את ההליכון על השיפוע המערבי שהמכשיר יכול לתת. והולך לא חשוב באיזה מהירות. ואם אתם עושים את זה בחדר הכושר, ואתם תשימו ככה את המכשיר, ואתם אנשים מבוגרים כמוני, אז המדריך יבוא ויגיד לכם שאולי זה לא טוב לברכיים. אני אומר לכם שזה טוב מאוד לברכיים. רוב האנשים שכואבות להם הברכיים יודעים שיותר קשה להם לרדת במדרגות מאשר לעלות במדרגות. וואו. רוב האנשים שכואבים להם הברכיים יודעים את זה. אז לעלות במדרגות ולרדת במעלית. ללכת על ההליכון בשיפוע המרבי שהמכשיר יכול לתת. לרוץ, אני רץ על שיפוע של 7%. לא פחות. אם אין לי כוח, תעבור להליכה. אבל שיפוע. מדהים. אני נגעת במשהו מקודם שרשמתי לעצמי לזכור שזה... כן. עניין המעבדת כאב, היה פה עידן עמדי, שעבר פציעה ממש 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 קשה בעזה, בקרבות. אני כבר עכשיו עוצר אותך לרגע, כן. ואני אומר כך, אני עוסק בטיפול בבעיות שמתפתחות בגוף שלנו באופן ספונטני, לא תאונות, לא מלחמות. אם נפלתי במדרגות והתרסקתי, אני מאוד רוצה שההוא שמנתח את המורטונוירון, שינתח לי את כף הרגל אם צריך.
אני לא רוצה שהוא ינתח את כף הרגל שלי, אם הכאב יתפתח שם באופן ספונטני בגלל אורח החיים שלי. כל בעיה רפואית שמקורה באורח החיים, רק שם הפתרון. לא, אני מעריך את זה מאוד שאתה אומר את זה, אבל העניין הוא באמת איך אפשר לדעת. יש פה... אם הוא נפצע במלחמה, או בתאונת דרכים, או נפל... אבל מה שנוצר לו כתוצאה מזה, זה בעיה שאני, אולי אתה מכיר את המונח פיברומיאלגיה, שזה בעצם משהו נפשי, כתוצאה, זה לא ישיר, שום דבר לא פגע לו בדיסקים בגב, שזה התוצאה שבסופו של דבר איתה הוא הגיע למעבדת כאב. פיברומיאלגיה, אני חושב שהפתרון הוא פעילות גופנית. וואלה. זה כן אתה מכניס לבעצם איזשהו מקום ספונטני? כי זו תוצאה נלווית מאוד. תראה, רוב האנשים שסובלים מפיברומיאלגיה לא היו אף פעם בעזה. נכון. והם בכל זאת סובלים. ומה שעוזר להם כנראה יעזור גם למי שהיה בעזה, ויכול להיות שמי שהיה בעזה יסבול מפיברומיאלגיה בגיל יותר צעיר. בדרך כלל פיברומיאלגיה זה אנשים קצת יותר מבוגרים, וקצת זה לא הרבה, כן? 40-50 זה כבר, וזה לא גיל מבוגר. כן. זה בעצם... תלוי את מי שואלים. בדיוק. לא, אבל זה בעצם, לפי מה שהוא הסביר לי, ואני גם מכיר את זה מחברים, שזה בעצם לחץ נפשי שאתה הולך איתו ביום יום, מייצר לחץ על יש הרבה מחקרים שמוכיחים שאחד הכלים היעילים להתמודד עם סטרס נפשי, זה פעילות גופנית. אנשים פעילים גופנית באופן סדיר, בדרך כלל מתמודדים עם סטרס בצורה יותר טובה. הרבה יותר טובה. מה אתה אומר? הרבה יותר טובה. וזה בעצם משהו שיכול לעזור להרבה בעיות של כאבים כרוניים בכל מיני מקומות. בוא אני אגיד לך ככה. זה יישמע שחצני ואני מנסה להיזהר מזה, למרות שאני מעיד על עצמי שאני שחצן, אבל אני לא פוגש מקרים שבהם אנשים משתפים איתי פעולה ולא נעזרים. אני לא פוגש. כולל פיברומיאלגיה. מה זה אומר בעצם? זה אומר שאם בא אדם שמתלונן על פיברומיאלגיה, ואני רואה את מה שאני רואה, ומציע לו מה שאני מציע, והוא מוכן לעשות את זה כל יום, גם זה בהדרגה מסתדר. מדהים. גם זה. אוקיי, אני רוצה עוד לגעת גם בעניין, אתה אמרת בפילאטיס ובאיזה... אבל אני חייב להגיד שיש לפעמים מצבים שבהם אנשים מגיעים מאוחר מדי. באנגלית אומרים bloody too late. אתה לא יכול לדחות את התחלת הטיפול הנכון שלך בגוף בלי סוף, ולחשוב שיהיה בסדר. אני תמיד מעדיף לבנים שלי, אני יכלתי שיופיע להם כאבי גב בגיל צעיר ככל האפשר, שיבואו ללמוד. לשמחתי הם באו ללמוד, זה עניין אותם וסקרן אותם, כי אצלנו בבית זה כך. אבל כמובן שככל שאתה מתחיל... כל בעיה קטנה, אם לא תטופל כהלכה תהיה גדולה, אני מעדיף לטפל בבעיה כשהיא קטנה. אבל כמובן שאין לי השפעה על זה ביחס למטופלים שלי, כן? אז גם אנשים שמגיעים במצבים חמורים, נעזרים. אני מבין את הסיבה להסתייגות הזאת, אני מעריך את זה. אני רוצה עוד משהו על העניין באמת פילאטיס וכו' שנגענו מקודם, כי באמת אמרת על עניין המורה הזאת אני רואה את זה כל הזמן. זהו, כי זה הרבה פעמים מגיע דווקא מסיבות של חיטוב או נראות. אנשים עושים את תראה, אני מאמין שהבורא עשה עבודה מושלמת, וכל מה שנכון, ואם נשתמש בגוף שלנו נכון, אנחנו גם נאהב את העיצוב שלו. אני רצתי על חוף הים לא מזמן, בגילי המופלג, רצתי על חוף הים, כמובן בחול היבש, בהתאם להנחיות, ואני רץ בבגד ים מאוד מינימליסטי כזה, ויושב זוג על חוף הים, והוא, הגבר, איש כבן 50 בערך, שואל אותי, תגיד, מה הסוד שלך? מה הסוד שלך? איך אתה נראה ככה? הוא שואל אותי. הפניתי אותו לאתר, מה? לא היה לי זמן לדבר איתו, הייתי בריס. אתה מבין, זה, תשתמש נכון בגוף שלך, תהיה מרוצה מהתוצאות, גם של ההרגשה, גם של היכולת, וגם של העיצוב. מרגע שאנחנו מתחילים להתאמן, אנחנו משפיעים
מהר יחסית על ההרגשה, אפילו לפעמים מהר מאוד על ההרגשה, קצת יותר לאט על היכולת, והרבה יותר לאט על העיצוב. זאת אומרת שאם אתה מתאמן מתוך מוטיבציה להשפיע על העיצוב, תצטרך להשקיע כמות אימון יותר מרובה. כן, וגם ייקח הרבה יותר זמן עד שתראה פידבק. נכון, ואף על פי כן, תעבוד נכון, תהיה מרוצה מהתוצאות. זאת אומרת, זה לא עניין של תרים הרבה משקל ותתחטב, לא. תרים הרבה משקל ותרים אותו לא נכון, אז אתה לא תוכל בסוף להרים בגלל שיחב לך הגב. כן. אוקיי? אז הדברים צריכים להיות בהלימה אחד עם השני, וכאשר אתה עובד נכון, אתה גם תהיה מרוצה מהאופי שהגוף שלך יתפתח בו, כן. אוקיי? אפרופו שרירים בנויים ועיצוב הגוף, אני רוצה להחזיר אותך לעניין עם שייטת 13. כן. אם אתה יכול בבקשה לספר קצת יותר על מה בעצם היה שם, למה הביאו אותך ומה בעצם קרה איתם, ומה למדת מזה? אני בעצמי הייתי קצין בחיל הים, חובל והמדיה קרובה לי. ואני הייתי איש מילואים עד גיל 50. בגיל 50 הוציאו אותי לפנסיה מהמילואים. ואז אמרתי, זה הזמן להתנדב. והלכתי לשייטת 13 והצעתי את הצעתי להם, כי אני קרוב אצל חיל הים. כן. והם אמרו לי, לא, תודה, אנחנו עובדים בעזרת טובי המומחים, בסדר. באותו זמן התמנה למפקד חיל הים חבר שלי, שהיה איתי בבית ספר קציני ים ובחובלים, אז באתי, אחרי 3 חודשים שהוא מונה, אמרתי לו, עכשיו תדאג והוא כבר היה לו ניסיון אישי בעבודה איתי, אז הוא הרים את הטלפון המתאים, ואז זה עבד. וכשהגעתי לשם, אותו קצין כושר קרבי, שקיבל אותי שנה קודם לכן, ואמר לי לא תודה, הוא כבר היה אחרי ניתוח בגב. ואני אומר לעצמי, אם הוא לא יכול לעזור לעצמו, הוא בטח לא יכול לעזור לאחרים. ובאמת הבורות שולטת. אני אתן לך דוגמה מחדרי הכושר. עושים מתח. פעולה מאוד טובה. הגיע בחור, אלוף השייטת במתח. הוא עושה, אני לא יודע כמה 10 פעמים מתח. כואב לו הגב. אמרתי לו, תעשה את המתח עם ברכיים קרוב לחזה. הוא אומר לי, זה קשה. אמרתי לו, בשביל מה אתה תולה את עצמך על המתח? לא כדי שיהיה לך קשה? אז במקום לעשות 60, תעשה 30, אבל תעשה עם ברכיים קרובות לחזה. אתה מבין? זאת דוגמה. כן. אז כושר יהיה לו לא פחות ממה שהיה לו קודם, אבל אגב, לא יכאב לו. מה אתה ראית אבל בנוגע באמת לאופן שבו כושר נמצא בתוך הצבא, בתוך המקומות, באמת היחידות המובחרות? קודם כל שיהיה ברור שמה שנכון לגבי שייטת 13, נכון לגבי כל בני האדם. כל בני האדם. מתאמני חדרי הכושר ויחידות קרביות אחרות ויחידות לא קרביות, וגם ליושבי המשרד. מה שמונע ממני כאבי גב, ימנע גם ממך כאבי גב. וכפי שאמרתי, אף אחד מאיתנו הוא לא אקזמפלר כל כך מיוחד. ומה שנכון, הוא נכון. אני מבין. וכשעובדים בעומסים מאוד גדולים, תראה, שרירי הגב חייבים לעבוד כשאתה עומד, כשאתה הולך, כשאתה יושב בלי משענת, לא כל שכן כשאתה מרים משקל וכן הלאה. האם דווקא שרירי הגב האלה, שכל היום צריכים לעבוד, הם כל כך חלשים עד כדי שהם כואבים? זה לא הגיוני, נכון? ולכן כשאני שואל בהרצאות או בכל מיני הזדמנויות, למה לאנשים כואב הגב, אומרים לי תמיד, באחת התשובות זה, כי השרירים האלה חלשים מדי. אילו שרירים חלשים היו כואבים, דניאל, רוב האנשים היו מתלוננים על כאבי בטן. כי כמה אנשים, איזה אחוז באוכלוסייה עובד נכון על חיזוק שרירי הבטן בגיל 50 ומעלה? ובכל זאת הם לא מתלוננים. נשים מתלוננות שכאן יש להם מדלדל. כן. השרירים האלה הם באמת מדלדל. אבל הם לא כואבים. הם חלשים בעליל. חלשים בעליל, אבל לא כואבים. אבל הדוגמה שהראיתי לך קודם עם הרמת הרגל, עכשיו כשאני יושב על הרצפה, הרגל שלי ככה, השרירים האלה מקוצרים.
אבל הרגל נחה על הרצפה, אז הם לא עובדים, אבל הם מקוצרים. כדי להרים את הרגל הם צריכים להיות עוד יותר מקוצרים, וגם תחת עומס. ואז הבן אדם אומר, איי, נתפס לי השריר, אני לא... אתה מכיר את זה אולי. אוקיי. זה בגלל שהשריר מקוצר, זה לא בגלל שהוא חלש. גם כשזה בעצם ברגע אחד כזה? כן, כן. זה מקרה של שריר שהתקצר בבת אחת? לא, זה מקרה שהוא כבר מקוצר, ועכשיו דרשת ממנו עוד יותר, וגם משקל, ואמרתי לך, אם אתה מותח את השריר הזה, באותו זמן, מיד אחרי זה תרים את הרגל, לא יתפס לך השריר, כן. מיד אחרי זה. אבל מישהו שנתפס לו הצוואר פתאום באיזשהו יום, ואז הוא צריך ללכת הוא לא צריך ללכת לאף מקום. הוא צריך למתוח את השרירים האלה כמה פעמים ביום, כל יום, וזה יעבור. לא להתרגש מזה. ולא יחזור גם. ולא יחזור גם. ואם הוא ילך, לאן הוא ילך? ומה יעשו איתו? עיסוי. אוקיי, שיעשו כל יום עיסוי. נגיד שהעיסוי, מה עושה העיסוי? הוא מותח את השרירים. יש לך מיתר של גיטרה. כדי למתוח אותו לאורך, אתה צריך את הבורג שם. כדי למתוח אותו לרוחב, ילד קטן יכול לעשות את זה. אז לא כל כך קשה למתוח שרירים, ותעשה את זה בעדינות ובסבלנות, וזה יקרה. זה יקרה. מה יקרה קודם כל? קודם כל יקרה שלא יכאב לך. מדהים. אני רוצה, אנחנו מתקרבים לזה. אני אספר סיפור גם כאן בעניין הזה. הגיע אליי בחור צעיר, בן 37 אני חושב הוא היה אז, או בן 34, הוא סבל מכאבים בעורף והקרנות לידיים, מכאבים בגב והקרנות לרגליים, ורופאים מסוימים המליצו לו 2 ניתוחים בגב ובעורף, וככה הוא הגיע אליי. ואני הראיתי לו תרגילים למניעת כאבי גב ועורף, והוא עשה אותם, ולא כאב לו לא זה ולא זה, בלי שום ניתוח. לא עבר הרבה זמן אחרי כן פרצה המלחמה, והוא הגיע כאיש מילואים על יד הבית שלי, והרים טלפון, אמר שלום ותודה וזה, ואני באתי שם ליחידה, שהוא היה חלק ממנה, ונתתי להם הרצאות והדגמות, והוא סיפר, שאפילו במילואים כל יום הוא מתאמן. כל יום הוא מתאמן. ומה זה אומר לך? שהוא נחשב במקרה כבר במצב קשה. רופאים מסוימים המליצו לו על ניתוח, גם בגב, גם בעורף. לא כאב לו, לא הגב ולא העורף. מה זה אומר לך? אבל הוא מוכן להתאמן. הוא מוכן להתאמן. כן. אתה צריך להיות מוכן לקחת את האחריות על בריאותך עליך. כן. אתה לא יכול לחשוב שאיזשהו מעשה או כירופרקט או רופא יעשה משהו ואתה תהיה בריא. זה לא יקרה. משהו שנשאר לי פתוח שאני אשמח שנסגור לפני שאנחנו מסיימים, שבעצם אנחנו לא נסיים אף פעם. כן, זהו. מעכשיו לקחת את זה ולהתחיל להתמיד. אבל עניין באמת הקורסים שלך, שאתה אומר שבעצם יכולים לפתור ברגעים דברים... לא ברגעים, לא, זה לא אמרתי. אוקיי, אך כן יכולים לפתור. אמרת בוודאות, אני יכול לחתום על זה, שכל מי שיקח ויש לו בעיות גב, הרוב המוחלט שבמוחלט, כן. אז האם היום אנחנו נגענו בדברים העיקריים ששם... אני רוצה לתת טיפ קטן. כן. במקומותינו לשבת עם רגל על הכיסא, זה לא מקובל, זה נחשב לא מנומס, ובטח שלא לגעת עם הידיים ברגליים שלך, ועוד כהנה וכהנה. אבל בגלל שכאשר הברך קרובה אל החזה, כשהמרחק בין הברך לחזה מלפנים הוא ארוך, הוא קצר, אז מאחור הוא ארוך. נכון? מאחר ואני חושב שקוצר מאחור הוא הבעיה, אני מאוד ממליץ לאנשים לשים תמיד רגל קרוב אל הגוף. בכל התנוחות זה נכון. גם בשכיבה, גם בעמידה ובוודאי בישיבה. אז אם לא נוח לכם לשים רגל על הכיסא, שימו רגל על כיסא אחר, על שרפרף. אבל שהזווית במפרק הירך תהיה פחות מ-90 מעלות. ואני עכשיו מצטער שלא אמרתי את הדבר הזה בראשית המפגש בינינו, אז הייתי מרשה לעצמי לשבת ככה כל בסדר, בזמן שנותר אתה ממש מוזמן. זה בעצם הטיפ שאתה אומר שהוא אחד זה בהחלט טיפ חשוב. זה בהחלט טיפ חשוב. ולשבת ישיבת עקבים עוברית. אתה קם בבוקר מהמיטה, עמוד על הברכיים, תוריד ישבן אל העקבים, ומרפקים אל הרצפה, ותדחוף את הישבן אל העקבים אם הוא לא הגיע לשם, ותהיה שם חצי דקה, ורק אחר כך תעמוד. מה המשמעות של זה? ששרירי הגב
לפני שהם יצטרכו להחזיק אותך עומד, הם קיבלו איזושהי מתיחה. אתה מיד תרגיש שהעמידה אחריה זה יותר נוחה. וואו, מדהים. וזה באמת על קצה המזלג. זהו, אני לצערי זה יצא שזה על קצה המזלג רוב הדברים, ואני כן מקווה שכל מי שמאזין לקח באמת את הדברים החשובים שבאמת נאמרו פה, ומי שבאמת רוצה להרחיב, באמת אנחנו נפנה אותו אליך. אבל לסיום, מה בעצם העצה הכי טובה שאתה קיבלת בנוגע לבריאות השלד והגב? קודם כל, זה לא קבלת עצות. זה הבנה שהלכה והתפתחה. כן? התחלתי להגיד בראשית הדברים, דיברתי על כלי החשיבה שאני משתמש בהם. אז ראשית זה עקרונות התנועה. אני אתן לך דוגמה פשוטה, דיברנו על הליכה, תן לי את העט שלך רגע. נגיד שבמקום להחזיק את העט הזה, אני מחזיק מקל של מטאטה. אם אני מחזיק אותו בקצה, אז פועל הרבה עומס על הנקודה שבה אני מחזיק. כן? אם אני מחזיק רגל של כיסא, מחזיק את הכיסא ברגל שלו, פועל עליו הרבה עומס על הרגל הזאת. אם אני מחזיק אותו בנקודת האיזון, פועל מעט עומס. אם אנחנו פועלים עם הגוף שלנו בתנאים של איזון, אז אנחנו מפעילים הכי מעט כוח כדי להפעיל אותו, ואז על הקונסטרוקציה שלנו פועלים הכי מעט עומסים. דיברתי קודם על הליכה. אם אתה שולח רגל קדימה כדי לעשות צעד, אז כתף נגדית הייתה צריכה להופיע קדימה. ואז בהתאם לתנועות הרגליים, אתה צריכה להופיע גם תנועה בגב. אבל כדי שתופיע תנועה בגב, חייבת להיות עבודת בטן. ומאחר ואין עבודת בטן, ואני יכול להוכיח את זה בדוגמאות מאוד פשוטות, אז הפעולות האיזון האלה לא מופיעות. אתה יכול לתת את הדוגמאות, רק שנבין? כן, אני ביקשתי ממך קודם ללחוץ ידיים על הרגליים, נכון? זה דוגמה מעולה. נכון? כן. אתה תלך מעכשיו, אתה וכל המאזינים, מעכשיו והלאה תלכו בעולם, ותבקשו מבן אדם ללחוץ ידיים על הרגליים. בזמן שהוא יעשה את זה, תסתכל לו על הפנים. אתה תראה שהוא עצר נשימה. זאת אומרת שבני אדם לא יודעים לעבוד עם הבטן ולנשום באותו זמן. ומאחר ואני חושב שאומנם אין שום תנועה שאפשר לעשות אותה נכון בלי ששרירי הבטן יעבדו, שום תנועה, בכל זאת, עם כל הכבוד לעבודת שרירי הבטן, הנשימה יותר חשובה. אז או שנלמד לעשות את שני הדברים ביחד, או שהבטן אף פעם לא תעבוד. ואם הבטן אף פעם לא תעבוד, אז שום תנועה שאנחנו עושים לא תהיה טובה. וואו. אוקיי? לי זה ממש משהו עכשיו. עשה סדר עכשיו, שאתה הסברת שבעצם, כאילו, בתחילת השיחה, שהבטן והגב זה בעצם... עכשיו. הרבה, בעיקר נשים סובלות מבעיה שנקראת ליקויים בתפקודי רצפת האגן. אבל זה לא אומר שאצל הגברים הכל בסדר, פשוט המבנה האנטומי השונה גורם שהתופעות תהיינה שונות. אבל גם אצל הגברים וגם אצל אנשים רצפת האגן חלשה. קודם כל תחשוב, האגן שלנו בנוי באופן פתוח למטה, נכון? מטעמים מובנים. כל מה שיש בחלל הבטן לוחץ כל הזמן למטה, ואני אומר ככה, אם קיים איזשהו כוח שדוחף כל הזמן למטה, היה גם צריך לפעול איזשהו כוח שדוחף כל הזמן למעלה. כן. שאם לא כן, האיזון מופר והצרות מצטברות. והן מצטברות בוודאות. אז ללחוץ ידיים על הרגליים, באתר יש קורס לשמירה על תפקודי רצפת האגן. התרגיל הראשון והכי פשוט שם הוא ללחוץ ידיים על הרגליים. וללחוץ לאורך זמן. ככה שנאלץ גם לנשום. לא ללחוץ ולהרפות, ללחוץ, לא חשוב באיזה עוצמה, ולא להרפות. לדקה, לשתיים, לחמש, ל-25, בהדרגה. אתה לא יכול, מי שעכשיו תבקש ממנו תוך 2 דקות, תוך חצי דקה הוא מתעייף, כי הוא לא נושם טוב. לאט לאט הוא ילמד לנשום. אתה מבין? הדברים קשורים אחד בשני כל הזמן. אז זה לא שמישהו בא ולחש לי איזה סוד. אני פגשתי בן אדם, לכבודו, לזכרו, אני אזכיר את שמו, דוקטור אריה כלב, שידע הרבה מאוד בתחום התנועה, ונדבקתי אליו. והייתי רואה כמה וכמה שיעורים שלו בשבוע, והייתי מקליט כל שיעור שלו על מיני דיסק, ואחר כך הייתי מתמלל את זה, ואחר כך הייתי מתאמן בעצמי. אז על אותו שיעור שהוא נתן, אני חרשתי 80 פעם, ואחר כך לימדתי אותו לאנשים אחרים, וללמד אנשים אחרים, אגב, זה אחד הכלים ללמוד. ברור. וכשהייתי צעיר והתקשיתי בלימוד אלקטרוניקה, היה איזה רופא שאמר,
מורה שאמר לי, אם אתה לא יודע משהו, תלמד אותו. אם אתה עוד יותר לא יודע, תכתוב ספר. וזה בדיוק מה שעשיתי בתחום הזה. אז היום אולי אני קצת יודע. אבל זו דוגמה טובה, ללמד אנשים גם לעבוד עם הבטן, וגם לנשום באותו זמן, אבל מדובר בעולם ומלואו, אתה מבין, זה אין סוף לזה, ובגוף כל דבר משפיע על כל דבר אחר, ותלמד דבר אחד ותראה שזה מוביל אותך למשהו אחר, סתם דוגמה, אני מדבר איתך על צ'יקונג, אתה הזכרת את המילה, אז צ'יקונג במונחים שלי, מבחינה תנועתית, זה לכתוב שירה. אני חושב שאני מלמד אנשים לכתוב את האות א', לכתוב את האות ב', לכתוב את האות ג'. ועכשיו שאלה, איך אדם שלא יודע לכתוב א' ב' יכול לכתוב שירה? זאת אומרת, מה הטעם ללמוד צ'יקונג אם אני לא יודע לעמוד נכון על כפות הרגליים, אם אני לא יודע לנשום נכון, או אם אני לא יודע לתפקד עם שרירי הבטן? יש דברים הם יותר בסיסיים ממשפט התנועה המתוחכם שאני לומד בצ'יקונג, שהוא טוב, שהוא מועיל, שאני רוצה לעשות אותו. אבל יש דברים קודמים. זה משהו שממש חבל לי שלא הספקנו להיכנס לעומק, אבל מונח צ'י והדברים האלה... אתה תזמין אותי עוד פעם. אני מבטיח, אבל מה העניין בעצם אנרגיה, צ'י ודברים כאלה? אני פחות מתמצא בזה. הבנתי. אבל אני חושב, כשמדברים איתנו על כל מיני חסימות, וחסימות אנרגטיות, וצ'קרות פתוחות וסגורות וכל זה, בתוך גוף מתוחזק ההלכה, הצ'י זורם יותר טוב. ועל זה דיברתי כבר קודם, כשדיברנו בהקשר של הפיברומיאלגיה למשל. פיברומיאלגיה זאת בעיניי דוגמה קלאסית למחלה שלא הייתה כל כך מוכרת בעבר, כי אנחנו חיים היום בעידן של המון המון סטרס, המון המון חרדה. נדמה לי שדיברת על זה עם אנשים אחרים, על הגורמים שפועלים על מנת שנחרוד, ועל מנת שיהיה עלינו סטרס, ואני לא ארחיב את הדיבור בנושא. כן, זה נשאיר לאנשים אחרים. טוב, ממש ממש תודה, אורי. תודה, דניאל. ממש תודה שהגעת, ובאמת נקווה שיבוא שוב. מאחל לך בריאות. תודה רבה. לך ולמאזינים כמובן. בוודאי.